אתם תעברו גם לקטן בעוד רגע. אוקיי, אז אהלן לכולם, כיף שכולם פה. אני מציגה בפניכם את אליאב סר, שדון דיגיטל פתאום. פתאום קפץ. רגע. לא שומעים אותך, אה? כן. כן, מי זה? מי משתיק אותי פה, אליאב? אז ככה, אליאב, אני אספר לכם קצת לפני שנצלול לעומק. אליאב ואני מכירים משהו כמו חודשיים, שלושה, פלוס מינוס. וזה התחיל מזה שראיתי מישהו שפעיל בפייסבוק, בכל מיני קהילות שאני נמצאת בהם, כותב דברים נורא מעניינים, ואמרתי, למה לא, בוא נציע לחברות ונראה מה, מי הוא ומה הוא, ואם אפשר ללמוד ממנו, ואם אפשר ככה לייצר חברות איתו, והוא ישר הגיב, והתחלנו לדבר, ונהיינו, כאילו, אני שמחה להגיד שהיום אמרתי לו, אני כבר הכנסתי אותך לקהילה שלי, אתה מבחינתי כבר נכנסת לי ללב, ואני נורא שמחה שבאמת התאפשר המפגש הזה, זה נורא כיף שבאת ואתה חולק איתנו את הידע שלך, ואחרי זה הסתבר לנו גם שיש לנו המון ככה קונקשנס משותפים וכל מיני נקודות מגע בדיוק, היינו באותם מקומות ומכירים את אותם אנשים, וזה ככה נורא כיף להכיר חבר חדש וגם איש מקצוע שבאמת יש לו המון המון מה לתת בתחום הזה של קהילות מותג. אז בוא תספר לנו קצת, אליאב, על עצמך ואיך הגעת לתחום הזה ושנכיר אותך. טוב, שומעים אותי טוב? כן. טניה, כמעט באתי לאשר מישהו, ואז את יודעת, הגבר שבי פתאום כזה מתבלבל. אתה גבר גבר, אבל בוא, תמשיך עם המצגת. כן. אז אני אליאב סר, אני בן 29, מתל אביב, יזם שבא לחבר בין עולם השיווק לעולם הקהילות. אלו שני תחומים שאני מאוד מאוד אוהב, והם מחוברים לי מהבטן. קהילה דיגיטלית הציעה לי את החיים בגיל צעיר, הדיגיטל היה איזשהו מקום מפלט, שיצאתי מהבית, בעקבות אלימות והזנחה, ומאז בעצם, ברגע שקיבלתי את ההזדמנות לנהל אותה, כולל 30, מה שנקרא צוות, אנחנו מדברים לפני עידן הפייסבוק, כבר מעל 16 שנה, זה נתן לי את התחושת משוגלות, וזה גרם לי כל הזמן למצוא ולהשתפר, ואז הרכשתי המון המון סקילס דיגיטלי, וכמובן כל מה שקשור לשיווק, לאפיון, לתכנות, כן, אנחנו, עדיין לא היה פייסבוק שאנחנו מדברים על זה, כל דבר היה צריך לדעת בו בקוד, אז ככה הסיפור שלי מתחבר לעולם הקהילות, אני אמשיך לספר עליו מה שנקרא בשלב יותר מאוחר, אני רוצה רגע להתחיל מה שנקרא בתיאום ציפיות שלנו. אז אחד, אנחנו נתחיל באיזשהו משחק, אני מבין שרובכם מכירים אחד את השני, אבל אני לא מכיר, אז אני אשמח ככה להכיר אתכם יותר, אני אשמח שתשתפו פעולה, למרות שזה ככה קצת, מה שנקרא, מוזר לפעמים לענות על שאלות שהן ככה יותר פנימיות, וכמובן, אם יש לכם שאלות תוך כדי כל מה שאני עושה, למרות הבעיות קשב וריכוז שלי, תרגישו בנוח, לגמרי, אני הבנתי שיש פה אחד מהדברים שנורא מעניינים את האנשים, זה להבין בעצם מה ההבדל בין סוג קהילת מוצר לקהילת מותג. אז אנחנו גם על זה ננסה ככה לענות על הדברים. טוב, אז בואו נכיר קצת. מי שכמובן רוצה לענות ככה ישר כשהוא איתנו, שאפשר לענות בצ'אט, למה בחרתם בחבר או בחברה הכי טובה שלכם? אני יכולה לענות. אני זה שם גם. מיכל. כן. כי היא... ראש התחום פה שנמצאת בחול, זה... כן. אני בשוק, שתדעו לכם, אני כאילו... זהו. עכשיו אתה מבין מה... זה רק אומר שכבר החלטת אם אתה רוצה להמשיך ללמוד איפה אתה לומד, רק מהדוגמה הזאת. בדיוק. עכשיו אתה מבין למה אנחנו מכורים. אתה מבין למה אנחנו כאלה... למה כולנו שגרירים של התואר הזה. איזה מאמינים אתם, איזה כיף לי. אז קודם כל, אני כאילו, בדיוק חשבתי כזה, יצא נורא ספונטני כזה, כי החבר הכי טוב שלי זה בעלי, אבל יש לי גם, וגם הילדים, אבל יש לי גם את החברה הכי טובה,
שזאת איריס קוראים לה, ופשוט בעצם מה שמשותף לכל החבורה הזאת מבחינתי, זה שהם ממש שותפים שלי, שאכפת להם ממני מאוד. אני מרגישה שבאמת הם איתי, הם איתי בכל מובן שהוא. יכולה להגיד מה נגיד התכונה או הדבר הכי משמעותי שמבחינתך מחבר ביניכם? בין בעלך, כי זה יכול להיות, כל בן אדם בסוף זה חיבור. קשר מאוד מאוד עמוק, של אכפתיות מאוד מאוד עמוקה, ואתם יודעים מה, אני יכולה להגיד עכשיו, זה ממש אינטימי, כאילו מה שאני אומרת עכשיו, אבל אני רוצה להגיד שאני ממש מרגישה את זה עם כל ה... יש פה את הקבוצה הזאת שלכם, שאתם איתי בתואר, אני ממש מרגישה את זה איתכם גם, זה גם ביניכם לבין עצמכם, וגם אני מרגישה ככה כלפי כל אחד מכם שככה איכשהו אנחנו כבר ככה ממש קרובות ומדברות, ויש לנו שיחות והדברים הם... כן, זה סוג של קשר עמוק עם אכפתיות, וגם אם יש בו אינטרס הדדי, זה רק מחזק, וזה לא בא על חשבון, זה בנוסף, ואתם יודעים מה, אפילו אני אחדד, הדאגה לצד השני גוברת על האינטרס. מקסים, תודה מיכל. מי רוצה לתאר לי מה הבוקר האולטימטיבי בשבילו? אני רוצה. כן. אני כבר 15 שנה קמה ועושה בבוקר יוגה. אין וואו. מצב שאני מוותרת על זה, יישרף העולם. אבל זה לא הבוקר האולטימטיבי בשבילך, זה בעצם הבוקר שלך כרגע. אבל זה מה שעושה לי את כל היום. אם אני לא עושה את זה, אז היום שלי לא עובר כמו שצריך. איזה יוגה את עושה? בעיקר נשימות, מבוססת נשימות. יש לי בעיה של ויסות רגשות, וזה מאוד מלחיץ אותי ועושה לי כאבים בחזה, אז קודם כל אני עושה נשימות. הבנתי. טוב, אני התחלתי לאחרונה יוגה אישית, טנטרה, עם מורה מלווה ממש מהמקום הזה של התקשורת, כל הפגיעות והפגיעות שלי, אז זה מעניין. יש עוד מי שרוצה לתאר את הבוקר האולטימטיבי שלו? אני מוכנה לתאר את הבוקר האולטימטיבי שלי. כן. אני נכנסת לאוטו, ואז אני שומעת מוזיקה, לדעתי כבר אוזניים לא ממש שומעות, אבל אני מתמלאת באנרגיה, וזהו, אחר כך קשה מאוד לעצור אותי. מגניב לגמרי, איזה מוזיקה את שומעת? כאילו שלפני זה אפשר היה לעצור אותך. איי, את הורסת לה פה את הזה. לא, לא, קודם כל היא לא הורסת, היא לא יכולה להרוס, אבל אני שומעת הכל, זה יכול להיות הכל, ממש הכל. זהו, ואני גם רוקדת, לפעמים אנשים מסתכלים עליי בצורה מוזרה, ושוקלים מה לעשות עם זה, אבל עד עכשיו אף אחד לא עצר אותי, אז זה בסדר. וואי, תקשיב, כל שיחה איתך, זה תוספת מגניבות עוד מעבר למה שידענו עליך עד עכשיו. נכון? עידית, את אחרי זה תפתחי יומן, כי כמו שאליה ואני לקח לנו בערך 3 חודשים להיפגש פיזית, זה יקרה גם הדבר הזה. אנחנו כל הזמן מדברות על זה שאנחנו דומות, שאנחנו עושות את אותם דברים, ואני בדיוק מתחדרת. אני לא צריכה לפתוח יומן בשביל להיפגש איתך, בואי, לא נסחף. בואי, בואי, מחר ב4:30 באונו. אני בעד, יאללה. יאללה, בואי. אבל ניכנס לאוטו ונרקוד, כן? חופשי, חופשי. בסוף זה עובד ספונטנית, שיש חיבורים כאלה, ספונטניות זה הכי טוב. נכון. אוקיי, בואו קצת יותר מה שנקרא, זה למה אורח בריא, למה אורח חיים זה בריא זה חשוב? טוב, זה כי לימדו אותנו שנפש בריאה בגוף בריא. יש מישהו כזה שקשר אישי אליו, אולי מאלו שפחות דיברו, שכאילו אומרים כזה, כמו שטניה אומרת, יוגה זה נותן לי את ה... זה מאזן אותך, ברגע שאתה אוכל נכון, ברגע שאתה מתאמן נכון, ברגע שאתה חושב נכון, אז זה מאזן אותך. מי דיברה? זה עושה לך גוד וייב, שמי לימור בקסי, נעים מאוד. נעים מאוד. אני איגור. ואני חושב שאורח חיים בריא, אני לא לוקח את זה פשוטו כמשמעו, אורח חיים בריא, תזונה וספורט.
כן. הוא נתקע לנו? שאני נתקע? קרה משהו לאינטרנט? כן, הוא נתקע, לא, אתה הוא נתקע, כן, אנחנו בסדר. אוקיי. מי רוצה לספר במה הוא עוסק, חוץ מאלה שסיפרו לנו תוך כדי זה? אנחנו נחזור אחרי זה לאיגור. מישהו שומע אותי? כן, שומעים אותך, אליאב. שומעים, שומעים. חגית, את רוצה לדבר? לימור? יאיר. הנה, גם יעל סוויסה הצטרפה. לא נוח לכם עם השאלה הזאת? אני אשמח לספר על מה שאני עושה, כי זו העבודה הכי מדהימה בעולם. אוקיי. אני עוסקת בתחום שנקרא ניהול סיכונים ברפואה. תחום שבעצם בא להסתכל על עולם הרפואה ולהסתכל על הפערים, על הקשיים, על האתגרים, ולמצוא פתרונות כדי לעשות יותר טוב. זה עולם שמשלב בין טעויות לעולם תוכן של שיפור, להתבוננות על התחום הזה, ולעבוד עם אנשים מרתקים מכל המגזרים, ולדאוג שהם עובדים ביחד כמו שצריך, ואני לא מחליפה את העבודה הזאת, גם אם יורידו לי מהשכר. תזכרו מה אמרתי, כן? גם אם שלמו לי אפס. קודם כל... זה מוקלט, אנחנו לא נעביר את זה עליו. שגיגה בהקשר הזה שעכשיו אפשר לגעת לה בשכר, מה שנקרא, כן. אבל זה אחד מהדברים שמאוד מאוד מאפיינים. זאת אומרת, אם עכשיו אני מסתכל על העקומה המעורבות בארגון שבו את נמצאת, את שגרירה. אוקיי, כאילו את 100,000, מה שנקרא, פייבוריטים, שהם לא רואים בעיניים ויהיו מוכנים לעשות הכל כדי שהדבר הזה יצליח. מסכימה, לא מסכימה? לא רק שאני מסכימה, אני מתחילה לחשוב שאולי זה לא טוב כל כך. אולי אני צריכה לחשוב עוד פעם על מה שאמרת, כי זה לא נשמעת לי כמו מחמאה ממש ממש גדולה. לא, סתם, האמת היא שאני חושבת שזה לא ממש ניתן... לשליטה, זה עניין של אישיות, וזה משהו שאני באמת, באמת, איך אמרתי השבוע לאבא שלי? אמרתי לו, אני כבר עכשיו יודעת מה אני אספר לנכדים שלי, יש לי כבר עכשיו מה לספר להם, ואני לא חושבת שיכולתי למצוא משהו יותר מלהיב מזה. אני יכולה להגיד באופן אישי, נכון שתמיד את המשחקים האלה של משפט אמת ומשפט שקר, אז כל פעם שאני אומרת איזה משפט, חושבים שאני משקרת. כי אני אומרת, נגיד, היום הצלתי פגית מלאבד את העין שלה, אז כאילו... וואו. לא, אוקיי, אז תמיד חושבים שאני משקרת, אני לא. אז זהו. וואי, עידית, מתי אתה תספרי לנו יותר על זה? זה נורא מעניין. תניה, אני רואה פה מיטאפ. אני רואה פה מישהי חדשה בקהילה שלנו, ויש לנו עונש כזה בהתחלה לאנשים חדשים, הם חייבים להציג את עצמם. בילי, את רוצה להציג את עצמך? בילי הייתה אחת מהמובילות קהילות שלי בכחול לבן. והיא אישה מדהימה, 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 כן. חמוד. בילי, את פה? כן, אני נבוכה. שירונית ומטורפת, היינו לפעמים נמצאים גם בתשע ועשר בלילה, כדי לנסות להציל את המדינה. איזה אלוף אתה. אהלן, לכולם. נראה מעניין, לא מכירה את אונו. האמת שאני עובדת בדיגיטל של אוניברסיטת חיפה, וזה נראית לי הרצאה מרתקת, ראיתי שאתה נמצא פה, אז אמרתי, וואי, אני חייבת להצטרף, נראה לי מעניין, ואני מניחה שזה קשור גם ל... לא יודעת, אם אתם תדברו על... יש אצלכם איזה תואר שני של משהו דיגיטל. נכון. אז לא ידעתי אם זה מפגש, כאילו אני בכובע של זה באוניברסיטה, אבל של הקמפיינים, אבל אמרתי אולי זה מפגש זום של לעודד אנשים לבוא ולהקשיב ואז להירשם, וזה מעניין אותי בכל מקרה מאוד להקשיב ולראות אם יש משהו שאני עוד לא יודעת ויש מה ללמוד ולהרחיב. ואני אגיד את נכנס. את נכנסת עכשיו לגובה הראיות, שתדעי לך. כאילו מה שנקרא, יש לך פה את ראש התחום, לדחם מיכל, לדחם,
את כל השגרירים שלה שמקבלים ערב. זה נשמע כאילו עשינו עלייך אמבוש בלילי, אבל האמת היא שהקהילה הזאת התפתחה בגלל התואר הזה. אני עושה תואר שני בתקשורת בחיפה. האמת שאני ליוויתי את עינת קליש בחיפה בקמפיין בחירות, ובגלל זה בחרתי, ראיתי את כל המאבקים של השיח, לעומת, אגב, השיח של כחול לבן בארצי, המאבקים היו מאוד קשים עם כל הבוטים וכל ה... קיצור, כל השכלה של הדיגיטל מאחורה, וזה תחום מרתק, ואני כותבת עכשיו איזושהי עבודה למנהלי קהילות ברשת, וזהו, וכל דבר שקשור לתחום ממש מרתק אותי, אז אני... וגם אישי איתי, אגב, שהיא מנהלת הנכסים הדיגיטליים, למרות שאנחנו שתינו באוניברסיטת חיפה ואוהבות, ו... סליחה, אונו, וחיפה מדורגת גבוה במדד שנחאי בתקשורת, היא גם התעניינה בתואר השני אצלכם. אז אני ממש אשמח להקשיב. זהו. אני שמה על שגט שהכלבה לא תנבח ותפריע. סגור. אז... המטרה בעצם של השיחה הראשונית הזאת זה לעשות שני דברים. אחד, הרבה יותר קשה להסביר מה זה אומר קהילה, מה זה אומר השיחות האלה והיצירת מערכות יחסים האלה. אז זה בעצם המקום הזה של לפגוש את האנשים במה שמעניין אותם ובמה שחשוב להם ואת עולמם, ולא רק בהקשר של התועלות שהמוצר או השירות או המותג נותן להם. אז זה פעם אחת. ופעם שנייה, אם אנחנו מסתכלים על עקומת המעורבות, אז אנחנו יכולים לראות שהיו פה אנשים שהם כבר, אם אנחנו נתנו קריאת אונו, אז נתנו את... יש אנשים פה שהם שגרירים, כולם, כולכם פה יכולים לייצר תוכן, אוקיי? אתם יודעים מה, אני לא חותם על כולם כי לא שמעתי את כולם, זאת הזדמנות למי שלא לדבר, אבל מה שנקרא, כל מי שמתעסק בעולמות האלה של כרגע, של שיווק, וארגונים ומנסה לעשות מה שנקרא את העולם טוב יותר, יכול לייצר תוכן בתוך הדבר הזה. אבל רגע, אולי אני כן אומר משהו אליאב ככה בתגובה באמת למה שככה קרה כאן, כי זה באמת מאוד מעניין, כי אני מיכל, אני ראש בית הספר לשיווק ודיגיטל, ואני ראש התוכנית, אבל ככה באמת... אני שם, מיכל, אני שם רק מולך גם את עקומת הקהילה, בסדר? שנדבר ונראה את זה רגע מול העיניים. רק פשוט להגיב שמשהו מאוד מעניין זה שלא הייתה כאן שום מטרה בקהילה הזאת, מה שנקרא לגייס אנשים וכולי, אלא פשוט זה בא מהאנשים עצמם. הם בתוך התוכנית התחברו אחד לשני, התחברו אלינו, התחברו לעניין ויצרו בעצמם את הקהילה הזאת, הובילו אותה בעצמם, מובילים אותה בעצמם, ואנחנו מצאנו לנכון לספק להם את הפלטפורמה עם כל העזרה כדי לקדם את עצמם. ולכן, זאת אומרת, אין שום מטרה בקהילה הזאת לקדם אותנו, את אונו. המטרה היא אך ורק לקדם את מהמקום הכי אותנטי, את האנשים עצמם, וכל מי שנמצא פה ומכיר אותי גם יודע את הדבר הזה, וזהו, זה פשוט פלטפורמה שהיא לטובת האנשים, הם יצרו אותה, הם מפתחים אותה, ואנחנו פה פשוט בשביל לעזור להם. מעולה. אני חושב שעצם זה שאת נמצאת בפגישות האלה, זה... משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לקשר של המותג עצמו, ואני כן לגמרי רוצה רגע להגיד שלא משנה באיזשהו קהילה, גם כשאנחנו מדברים על קהילת מותג, אנחנו עדיין נמצא את האנשים שהם כחברי קהילה שהם לא פעילים, אוקיי? אנחנו יכולים לראות את זה כאן, אם אתם רואים את העכבר שלי כרגע מסמן, וכמובן את אלה שעברו את תהליך הקליטה, שאני מאמין שרובכם הגדול נמצא כבר כאן, ויש את כל אלה שהם ככה יותר מעורבים, אלה שמייצרי תוכן, אלו שיכולים ככה יותר להשפיע על המוצר, לתת חוות דעת, כבר לפרסם תוכן מתוך מה שהוא חווה ומערך שהוא מקבל, ויש את האלה שהם שגרירים. אוקיי, עכשיו אנחנו כולנו, אנחנו יצורים קהילתיים, והמשמעות היא שלכולנו יש מעגלים שבהם אנחנו קהילתיים ואנחנו שגרירים, במקומות שבהם אנחנו יותר חברי קהילה שהם מה שנקרא מסוג פסיבי, או יותר מעורבים. זה ככה היה ברור? למישהו יש שאלות עד כה בהיבט הזה? לא.
אוקיי, אז אנחנו נכנסים עכשיו עמוק עמוק לתוך הדבר הזה שנקרא קהילות מותג. קודם כל אני רוצה להגיד שקהילת מותג זה סוג אחד של קהילה. יש שישה סוגי קהילות היום בעולם, אחת מהן זה מוצר, אחת זה משימה, צורך העניין קהילת משימה היא כמו הקבוצות האלה או המקומות שנוצרו בקורונה. יש מטרה מאוד מוגדרת, נוצר איזשהו מצב מסוים, זה מה שאנחנו עושים. יש קהילת תמיכה, אוקיי? מקום שבו בסופו של דבר, קצת כמו נגיד בעולם הישן, זה קהילות שמאוד מאוד מבוקשות, קוד פתוח, אוקיי? אלמנטור לצורך העניין, יש להם קהילת תמיכה מאוד חזקה. אלה המקומות לצורך העניין של הקהילות, וקהילת מותג זה המקום הכי קרוב, זה עשו קהילה שבה הכי קרובה לעולם השיווק. למה? כי מותג אחד זה מושג מעולם השיווק, והוא בעצם אומר את הצורך הרגשי של האנשים לתוך המותג עצמו, זאת אומרת, מה הם מרגישים כלפי המותג, מה הם יגידו על המותג שאנשי המותג לא נמצאים בחדר. זה יהיה מעניין אגב, מיכל, תצאי רגע. סתם, אני צוחק. ואני רוצה רגע לשאול אתכם שאלה, אחרי שהבנו שזה בסך הכל הגדרה של סוג קהילה שהכי קרובה לעולם השיווק, ובעצם קהילת מותג היא הקהילה המורכבת ביותר מהבחינה הזאת, כשאנחנו מדברים על קהילות גדולות, אם אנחנו נדבר, נראה קצת היום יותר את אפל, את ספוטיפיי, את Airbnb, אז אנחנו נראה שיש להם המון תתי קהילות, קהילת מפתחים, קהילת יוצרים, קהילת, והיא בעצם זאת שמהווה את הקהילה הגדולה. אז חושבו שכל אחד מהם, חלק מהם נותן בעצם את השירות, חלק מהם נותן את התמיכה, חלק מהם מייצר את השגרירים, הלוחמים האלה שסט גודין אומר, וחלק מהם בעצם רק צורכים את התוכן עצמו. זה ברור עד כה? כן, זה די כמו תאגיד, שיש לו כמה מוצרים, כמה מחלקות, ויש בסוף משהו בראש ובלמעלה שמנחה את כולם. נכון. נכון. זה נכון שלאנשים מאוד מאוד קשה להבין את זה, כי אנחנו מתחילים לחבר את זה לעולם הדיגיטלי, ואני רוצה לשאול אתכם שאלה. כשאנחנו אומרים שיווק באמצעות קהילה, מה הכוונה? מה זה אומר? להעלות את רמת האינגייג'מנט למותג. אוקיי, להעלות המעורבות. איך עושים את זה? לא, אני לא מתכוונת למעורבות ברמה של מעורבות בפעילות בתוך הקהילה, אלא נאמנות למותג. אוקיי. דרך תוכן. רק תוכן? דרך תוכן, דרך אירועים, דרך ממשקים נוספים שהם מחוץ לקהילה במרחב מסוים למרחב אחר. דרך קבוצות מיקוד שאתה שומע מהם הצרכים, דרך התגובות והפוסטים שהחברים מעלים ואתה רואה מהם, מה נכון, מה לא נכון, אז אתה עושה פיינטיונינג כל הזמן, זה דינמי. תראו, קודם כל זה נכון מאוד, ואני רגע, חושב, ואני מופתע שאני את התשובה הנכונה. כן, מה? סליחה, רגע, אני... קודם כל... איי, אל. אלן, אני, לא דיב... אני לא, עוד לא דיברתי, אני פשוט תוך כדי בין כל מיני דברים, אני מתנצלת. אני שנייה אציג את עצמי, אני באה מתפקידי ניהול שיווק בעולם עיצוב הבית, ניהול שיווק וניהול קשרי אדריכלים, שזה קהילה בפני עצמה. כל מנהל שיווק בתחום עיצוב הבית הוא סוג של מנהל קהילת אופליין, של אדריכלים ומעצבים. ולשאלה שלך לגבי הנושא של שיווק דרך קהילות, אני חושבת שבסופו של דבר זה שיווק דרך קבוצה שיש לה איזשהו מכנה משותף שמחבר אותה. גם אם זה קהילת מותג, כי אנשים התחברו לאותה קהילה בגלל שיש להם איזשהו עניין שהקהילה הזאת מציעה להם. אז זה מה שרציתי להוסיף לתשובה. מעולה, תודה רבה. אני יכול להגיד לכם שביזמות הזאת של רגע לחקור ולהבין, ולהבין מה קורה, כאילו מה שנקרא מכחול לבן עד לצורך העניין אורט, שזאת הקהילה שניהלתי בגיל 13, מה העולם היא מתפתח, מה היום המותגים הכי גדולים בעולם עושים, וגם מה קורה בישראל, שבסופו של דבר, התשובה שקיבלתי ממנכ"לים וסמנכ"לים בשנה האחרונה, קודם כל, קהילה זה וואו, זה מגניב, כאילו צריך לעשות את זה,
אבל הם נורא מסתכלים על זה כערוץ שיווקי אחד, מתוך מה שנקרא ערוצים השיווקיים שאפשר לייצר. והרבה מאוד פעמים ששאלתי סמנכלי שיווק, הבנתי שהרבה, לצורך העניין, אומרים, בוא נעשה מבצע עם אבא פגום, עם מאמא מצחיק. לצורך העניין, בוא נעשה קמפיין כזה, תוכן קהילתי, שמיש את המשולש, אנחנו ניתן הנחה לחברי הקהילה באיזשהו מוצר או משהו רלוונטי, אנחנו, זה יעזור לנו במחירות, ומה שנקרא, זה ייתן ערך לחברי הקהילה עצמה. וכמובן, יש איזשהו בונוס למנהל הקהילה או למי שמוביל את זה. ואני אומר, כאילו זה לא נכון לעשות את זה, לא שאני אומר שזה לא עובד. הטעות הכי גדולה זה מבריח לגמרי את הלקוחות מתוך הקהילה, לטעמי. זה לא אותנטי. אני חושב שהקהילות, הקבוצות בפייסבוק, כן, לא כולם קהילות, אבל הקבוצות בפייסבוק שעושים את זה בסופו של דבר, אם הם לא, מה שנקרא, עושים את זה בתהליך מאוד מאוד מסודר עם חברי הקהילה, שזה אומר בעצם להתקן, שיש, לעשות איזשהו תיאום ציפיות מחדש איתם, ולשאול אותם, האם זה בכלל משהו שהוא רלוונטי, כי אנשים נכנסו לשם מתוך השייכות, ומתוך הצורך לצרוך איזשהו תוכן מסוים, וממש לא רצו שעכשיו ישווקו להם איזשהם קמפיינים או דברים כאלה. אז אני לא אומר שזה לא עובד, אוקיי? התוצאות של זה אומרים שזה עובד, אבל זה לא מה שאני מציע היום למותגים לעשות, ויש הרבה מאוד בלבול במיוחד בארץ, בארצות הברית ובאירופה זה הרבה יותר מפותח, יש שם כלים שאומרים על איך לייצר את הבמה התקשורת עצמה, דרך קהילה עצמה ולמתג את זה בהתאם למותג עצמו, אבל אם אנחנו מדברים רגע על שיווק באמצעות קהילות, זה לא, אתם רואים כאן רגע את הקבוצה בעצם? רואים. קהילת מותג היא לא בעצם נכס אחד מטיק טוק, דף בפייסבוק, ערוץ לינקדין, שיש למנהל הקהילה. זה איזשהו שינוי פרדיגמה, איך אנחנו מסתכלים בסופו של דבר על הארגון, החברה, זה יכול להיות כמובן גם על המוצר עצמו, או על אוכלוסייה מסוימת, על איזשהו פרגמנט מסוים, שהוא לצורך העניין מקום שבו אנחנו רוצים לייצר את הקהילה. עכשיו רגע, בואו נסתכל ונראה את זה ככה ביחד. אליאב, אני רק עוצרת אותך, יש משהו עם המיקרופון שלך, הוא עושה המון רעש, אם אתה יכול... אז שנייה, אני אלך לסגור פה את הדלת, לא, לא, זה, יכול להיות שזה המעליות כל רגע שיוצאים, שנייה. לא, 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 זה זה, זה זה. זה פשוט זז ועושה רעש, אז אם אתה יכול להחזיק ליד הפה, זה... המיקרופון שלי זז, עכשיו נגיד יש רעש? לא, עכשיו פחות, אבל ברגע שאתה לא נוגע בו, הוא נוגע בדף החולצה שלך, ואז עושה רעש. הבנתי. אני אשתדל להחזיק את זה, ואם יש עוד איזשהו רעש, אז תגידו. אוקיי. מישהי פה אמרה בעצם שכדי לייצר את הקהילה עצמה, צריך לעשות את זה דרך תוכן. מה עוד צריך? צריך שיהיה אינטרס משותף, כמו שלימור אמרה, ואני חושב שצריך להיות גם איזשהו שיתוף פעולה, כי קהילה לא יכולה להיות רק כשהראש קהילה מטפטף תוכן ותוכן ותוכן, כאילו גם הקהילה צריכה להיות מעורבת, ואם האינטרס המשותף לא חזק, אז אני חושב שהקהילה לא בהכרח תחזיק. נכון, yeah. אם זה נכון מאוד, יש עוד מישהו שרוצה להוסיף משהו? כן, אני חושבת שזה גם הרבה רגש. אני מסתכלת על הקהילות שאני מעורבת בהן, ואני אומרת, איפה שאני הכי פעילה, זה המקום שיש לי בו הכי הרבה ערך מוסף רגשי. וזה החיבור הזה, למדנו קורס של ניהול מותגים, שמותג טוב עובד גם על אינטרס בעצם משותף, גם על ערך שהוא נותן לזה, וגם על הרגש שהוא מייצר אצלם. זאת אומרת, זה לא או זה או זה, אלא השילוב של שניהם שיוצר זוגיות טובה, או חיבור למותג, או חיבור לקהילה לצורך העניין. אני חושבת, איה, שכשאת אומרת רגש, אז בקהילות, ברגע שיש לי את המימד של ההזדהות עם שאר החברים, והתמה שלי הוא משותף עם כולם, אז שווה רגש. נכון, נכון, לגמרי. אז קודם כל, מה שאמרתם מאוד מאוד נכון, והנה ארבעת הדברים, שאם אנחנו מסמנים אותם, כדי בסופו של דבר לייצר קהילת מותג חזקה, שצריך בסופו של דבר לעשות. אז אחד זה באמת תוכן,
אוקיי? תוכן הוא המלך, והוא מחבר, ואפשר לעשות איתו דרך סטורי טלינג, שמחברים את האנשים ובונים את הנאמנות עצמה, ואפשר לספר את הסיפור של האנשים עצמם בתוך המותג עצמו. היום המותגים הכי גדולים בעולם עושים את זה עם המודים, ביל גייטס, ג'ף בזוס, כל אלו. ויש כמובן מה שנקרא את הנושא של מעורבות עצמה, אם אנחנו לא נדע לפלח ולהסתכל בעצם על חברי הקהילה, כל אחד, מה הסוג, איזה סוגי חברי קהילה יש לנו, ואיזה אנחנו רוצים, ונביא אותם לשם, אז הקהילה הזאת בסוף לא תהיה מעורבת, ולאט לאט מה שנקרא תדעך. והיה אמרה מאוד מאוד יפה, הנושא של מערכות יחסים ויצירת אמון. הבסיס של זה בהתחלה הוא לא פשוט. זאת אומרת, צריך למצוא, תכף אנחנו נסתכל על איזשהו מדד, שאומר לנו איך אנחנו בעצם מוצאים את אותם לידרים ומסמנים אותם, כדי שבסופו של דבר אנחנו נהיץ את ההצלחה. אבל זה לגמרי אומר יותר שיחות קפה ויותר אירועים ויותר מפגשים בעיניים, כדי בסופו של דבר לייצר את החיבור הזה. החיבור הזה לא נוצר רק מתוכן, ואנחנו, מה שנקרא, מאוד צריכים את החיבור הזה אחד עם השני, כדי שהדבר הזה יצליח. אז אלה ארבעת הדברים שכל היום שאנחנו מנתחים את הקהילות הגדולות בעולם, קהילות המותג הגדולות בעולם, זה מה שהם עושים בצורה נכונה. ומישהו פה אמר בעצם שצריך את החיבור, את הדבק. ואני קורא לזה חיבור ניצחונות. בעצם היום כשאנחנו מדברים על איך שהעולם שלנו נמצא, אנחנו תכף נדבר קצת על למה קהילות זה דבר חזק, אבל הרעיון הוא בבסיס זה שההצלחה של הלקוחות שלנו תהיה מחוברת להצלחה של המותג, שתהיה מחוברת להצלחה לעולם שלנו. זאת אומרת, צריך להיות פה גם איזשהו תזמין, ואני אתן דוגמה על תמי 4, יותר מאוחר. אז קודם כל, קהילות מותג, זו שיטה שעובדת ומבוססת על הצלחות בעולם. יש כבר 1,500 מותגים הגדולים בעולם שעושים את זה, שאתם יכולים לראות אותם פה, אני ממש רץ על זה, אם יש למישהו שאלות שיגיד. אובמה בשנת 2012 ניצח את הבחירות על בסיס קהילת מותג, על בסיס מה שאמרנו, על בסיס ארבעת האלמנטים, ועל בסיס זה שהוא יצר בסופו של דבר שגרירים, הוא לקח, עשה את זה מאוד מאוד מטריציוני, ובנה ראשי שבטים כאלו, ראשי שטח, אזורים, תחומים, והאיץ את זה מאוד מאוד חזק דרך הדיגיטל. זה ככה בקטנה, אז סיפרתי ככה עליי, אז אני אספר גם שאני, כל מה שקשור לחיבור ניצחונות, יש לו שני אלמנטים, אחד זה בעצם להפוך אתגרים לניצחונות, לקחת רגע כל אירוע שיש לנו בחיים, אני גם על זה כותב ספר, והדבר השני שקהילת מותג, ההגדרה הכי מדויקת אליה, כדי שבסופו של דבר היא תהיה מקליחה, זה מה שאמרנו מקודם, החיבור ניצחונות עצמו. בואו נדבר רגע למה... אפשר שאלה אליה? סליחה. כן, בטח. רק ניצחונות? מה זה אומר? אני לא יודעת, הסיפור האישי האותנטי הוא לא רק ניצחונות, אחרת אף אחד לא יאמין, אפילו סופר הירו מרוול גילו שאם הוא מושלם אז אין בו התעניינות, חייב להיות משהו שהוא מתמודד איתו. לא, אבל שנייה, רגע, ליאב, לפני שאתה עונה, רגע, אני רוצה להגיד שניצחונות זה לא בהכרח דברים גדולים כמו שאת מתארת, ניצחון זה גם יכול להיות בן אדם בישן שפתאום עזר אומץ וכתב פוסט, מבחינתו זה ניצחון קטן, ואם הפוסט הזה הוא משתף את התהליך שהוא עבר, זה יכול להיות ניצחון ענק. לזה אני חושב שהתכוונת, לא? זה step of mind, בדיוק, זה step of mind, אני חושב ש... כאילו אם אנחנו נראה רגע על ניצחון, אז זה משהו שאנשים מאוד רוצים, את יודעת, להיות בו, לגעת בו, זה משהו שהוא פוזיטיבי מאוד, אבל כשאני מדבר על אתגרים, אז האתגרים הכי קשים, זה, לא יודע מה, אלימות, הזנחה, כמו שלי שהייתי ילד, זה, לא יודע מה, עוני, או כל מה שקשור, אני רואה שם, כל מה שקשור לבעיות מהכי קטנות עד הכי גדולות שלנו, על האתגרים, על כל הפחדים שלנו, זה הכל. עכשיו השאלה היא, אם אנחנו רואים בעצם בכל
דבר, הזדמנות, בכל אתגר הזדמנות, לצמוח, להצליח, וזה מתחיל ממש בניצחונות קטנים, זה אף פעם לא פוסט בפייסבוק, זה לגמרי דוגמה טובה בעידן שבו אנחנו חיים. טניה, זה היה יותר ברור? אפשר להוסיף משהו, אליה? כן. חוץ מזה שאתה פשוט מתוק. אני חושבת שפוסטים שמביאים להרבה מעורבות, זה בדיוק הפוסטים האלה שרואים בהם כאילו קושי, יש איזה פיק, קשה מאוד, מספרים קצת על איזושהי הצלחה או שזורקים איזה משהו ש... לא, על המון תחומים, זה לא חייב להיות על, כן, התחומים הסוציאליים, אבל אתגר בעבודה, לא יודע, ממש כל מקום. אני ארוז לך את זה, זה נקרא סטורי טיילינג. יש את, את יודעת, את הסינדרלה, יש את הזה, אבל בסופו של דבר, כל סיפור טוב חייב שיהיה בו משבר, כל סרטי דיסני מבוססים על זה, אחרי זה יש איזושהי הצלחה, עוד משבר שהוא יותר גדול עד הסופי, ו... זה בעצם עולם הסטורי טיילינג, שנמצא ומלווה אותנו. מה רשום פה? משהו בצ'אט לא ברור לי. נבט פה, עכשיו יש צמיחה אמיתית. עידית, את רוצה להסביר? אני לא צריכה להסביר, זה משפט מאוד מאוד ברור, שברגע שנבט פה, אנחנו רק בגרוס. כאילו, אנחנו לא יכולים, לא יכולים שלא להצליח עכשיו. נבט זה כאילו שם של מישהו? כן, נבט זה שם של מישהו. נבט, תעשי שלום. נבט, תציגי את עצמך, את חייבת, כאילו, קטו לי את חוט המחשבה, קטו לי את ההרצאה, זו הבמה שלך. אני נבט. יפה, זהו. אני לא צריכה לעשות סטורי טלינג, השם שלי זה כאילו מספיק, זהו. נבט ניצן, איזה שם מדהים. נבט, תני עוד משפט אחד, למה כל כך חפים עלייך פה? לא יודע, אין לי מושג. יש לה שיער, יש לך מושג. בטח שיש לה מושג, היא אחת מהרוחות החיות של התואר. תודה. לא ידעתי. הנה, טוב שהצטרפת. נבט עם מותג. אליאב התחיל את ההרצאה בשאלה למה אנחנו עם חברים שלנו, למה אנחנו עם אנשים. אז נבט זה... זה הלמה, בקיצור, זה הככה. היא הדבק, היא החיבור ניצחונות. היא בין ההצלחה שלנו, לתואר, להצלחה שלכם, לחיבור אליכם. הבנתי נכון? היה שווה להיכנס, וואו, אני מסליקה. זה הרעיון. רצינו שתבואי כדי שיהיה לך ערב מדהים. כן, כן. לא, אבל עכשיו תחזור למה שאיפה שהייתה. אוקיי. אני רוצה רגע שנדבר בקצרה על למה בעצם קהילות מותג, זאת אומרת, אנחנו קהילתיים מאז, לא יודע, מאז השבטים הקדומים. למה בעצם חזר כל הדבר הזה שזה, זה לא בגלל שקהילה זה באזוורד, זה לא בגלל שסטורי טיילינג זה באזוורד. קרו כל מיני מגמות ודברים גיאולוגיים, שאני רוצה רגע שנחשוב ונדבר עליהם. אז יש לנו דבר אחד, תומס המידע. יש טעם שאני ארחיב? נראה לי שלא, כן, הבנתי את הקבוצה כבר ככה נמצאת פה. מרד האביב הערבי הביא, הוא אחד הדוגמאות שגרמו לנו להבין שאנחנו נורא נורא מחוברים ומקושרים, כי אנשים שחיים במדינות עולם שלישי, גילו שיש עולם דרך הדיגיטל, אחר, שונה, מופלא, אוטופי, הבוקר המופלא של טניה. וזה מה שבסופו של דבר, אחד מהדברים היום שגורמים לנו להגיד למה לצורך העניין קהילה מאוד מאוד חזקה ואנשים נורא נורא מחפשים את החיבור הזה ואנחנו פשוט מקושרים דרך כל מקום. תכף נדבר על לאן נתפתח 4P. והדבר הנוסף שקרה זה הנושא של אדם מחפש שייכות. אפקט הפומו, מכירים? יוצא לכם, אני מניח, כל אחד מהמקום שלו לדבר עם אנשים כל היום, ואחד מהדברים שאתם שומעים כל הזמן זה אני עמוס, עמוס, אין לי זמן, תהיה קצר, כאילו, שתי דקות, מה הפיץ שלך, יאללה, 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 תכלס, בטח ישראלים, תכלס, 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 אבל מה קורה אם עכשיו יש פוסט, כאילו, מעניין, כאילו, אנשים גוללים כזה, ויש פוסט מעניין, כאילו, בפייסבוק,
יש סיכוי שהם לא יקראו אותה? כנראה שלא, ובעצם אחד מהדברים שקורים זה שאנחנו הרבה, אנחנו מרגישים הרבה יותר בודדים בתוך עולם שבו כל הזמן מנסים לשווק לנו ולספר לנו רק על ההצלחות ועל החיים הברודים. כי החיים הם לא באמת ורודים, יש גם הרבה אפור, וזה בעצם אחד מהדברים שגורמים לנו לחפש ולהתחבר מחדש מקום קהילתי, לחפש בעצם את, את אותם מקומות ואת אותם ערוצים שבהם אנחנו מרגישים בנוח, בתחומי העניין שלנו, במקומות שאנחנו מזוהים בהם וכו'. אוקיי, 4P מכירים? מכירים. מעולה. אז תואר שני, אני למדתי תואר ראשון מנהל עסקים כלכלה ושיווק, דיברו איתנו על 4P, יש מודל של דיסני שאני נורא אוהב שהברתתי, שנקרא 4ES, הוא מרחיב בעצם את ה-4P ומדבר על שיווק ממוקד בחוויה. אם אנחנו רגע צוללים, לקחנו רגע את מה שקרה בכלל בכל העולם, למה היום הקהילה חזרה, למה השבטים האלה חזרו, עכשיו אנחנו הולכים ממש לדבר על מה קרה בעולם השיווק בשקף אחד. אז אחד, היום, אם אנחנו מסתכלים על האייפון באפל, החוויה זה המיקוד, זה לא המוצר עצמו, זה לא זה שיש לי עכשיו סמארטפון, אלא עצם זה של איך נראית האריזה עצמה, עד ממש מה שקורה בשירות ובתמיכה ברגע שאני צריך אותם. דבר הנוסף זה שפעם היה לנו את הסניף המקומי, והיום אנחנו מצפים, הלקוחות, אנחנו, האנשים מצפים, שיזהו אותנו אומלי צ'אנל בכל מקום. יש זרימה אחידה לכל המכשירים, לכל הסניפים הדיגיטליים, הפיזיים, של כל מותג, וזו ציפייה אחת שקורית. הדבר הנוסף זה הנושא של מחיר. אנחנו בגוגל מוצאים את כל הידע בעולם, דיברנו על אומס מידע, ויש היום רב תחרותיות כל כך גדולה ותוכן רב שמוצא בחינם, במיוחד בתקופת הקורונה, ולכן הערך הפך להיות הרבה יותר משמעותי, והמחיר בעצם יפתח להיות לערך. לא קודם כל תתנו ערך, אלא הערך הוא זה שקובע את המחיר ולא הפוך. והנושא של פרומושן, קידום מחירות, בגלל שאנחנו נמצאים באומס מידע, ובגלל שמה שנקרא כל מה שדיברנו עליו לפני, אחרי זה, היום אם ארגון לא ידע להשתנות ולהביא את הצרכים של האנשים מתוך כל מה שקורה לנו, אז אנחנו לא מאמינים לתאגידים, ואנחנו מחפשים בעצם את יותר את האותנטיות של התוכן אצל החברים שלנו. תכף נדבר קצת על מחקרים, אבל מה שנקרא הפרומושן שלנו, השיווק באופן ישיר הוא פחות עובד. אנחנו מדברים על 1-2% משפחים, לא משנה באיזה קמפיינים אנחנו עושים, ועוד שאנחנו מסתכלים רגע על הדבר הזה בצורה קהילתית, עם עקומת מעורבות, ומייצרים גורמים לחברי הקהילה, במעגלים שלהם, ברשתות שלהם, לייצר את התוכן עצמו עבורם, ברגע שהם מקבלים את הערך, זה הרבה יותר חזק. ואנחנו יכולים לראות את זה בהמון דברים, וזה אחד מהדברים שגם פיתחו את המשפיענים. אוקיי, דיברתי הרבה עכשיו, יש לי משהו שאלות, היה משהו שהוא לא ברור. כן. קודם כל המיקרופון, שים לב, חבל על הרעש. מתנצל. אני חושבת שהשנה האחרונה של קורונה די האיצה את התהליך הזה. זה נכון שאנחנו, מאז שאנחנו קיימים, אנחנו מתקהלים, וכל התהליך הדיגיטליזציה וחיבור דרך הדיגיטל בין אנשים, באמת ראינו אותו, אביב הערבי ואחר כך. אבל באמת השנה האחרונה אני חושבת לקחה את זה בכלל למקום אחר, כי לא הייתה דרך אחרת לאנשים להיפגש. תיקח את המיטאפים, אנשים קודם נפגשו פיזית בעיקר, להיפגש בזום היה די עזוי כאילו, והיום זה הסטנדרט, העולם התהפך לגמרי. לגמרי, הקורונה הייצה את זה, הייתה לי שיחה היום עם גיל השלישי, אחד מהקהילות שהובלנו באמת את הנושא של אזרחים ותיקים, והשינוי שאני עכשיו שמעתי ממישהו שחוקר את זה בשנה האחרונה מהקורונה, כמה אנשים מבוגרים יותר נכנסו לעולם הדיגיטלי, כמה הם היו בעצם שמרו על עצמם והיו מבודדים, אבל גם את הקניות, גם בכלל, את כל הנושא של תקשורת אנושית, הם היו חייבים לעשות דרך הדיגיטל, הם היו חייבים להשתנות, ואולי אחד באמת מהדברים היותר טובים שכן קרו בקורונה, זה שפשוט
כל הפחד וכל התהליך, הם היו חייבים לעשות את זה, כי הם לא יכולים לשרוד לבד, הם היו חייבים לתקשר בוואטסאפ ובפייסבוק ובזום עם המשפחה שלהם, עם החברים, ולגמרי הקורונה הביאה לפה פוטנציאל מטורף, והדיגיטל מתפוצץ. כאילו, למי שלא רואה את זה, אז אנחנו כן נראה בעיניי חזרה, אבל כאילו אחד מה, אני אומר בשיחות האחרונות שלי, שאחד מהתחומי האחריות שלנו זה, אנשים קיבלו ערך מהדיגיטל, הם הבינו את זה. הם יחזרו, לא לסורם, אבל הם יחזרו למה שהם רגילים אליו. אנחנו צריכים רגע לנסות ולהבין איך אנחנו שומרים את האש הזאת, כי אנחנו מבינים את הפוטנציאל הענק גם של כאילו שההצלחה שלנו העסקית, בתוך העולם הזה של, כמו שאמרנו, אזרחים יותר ותיקים, יותר ילדים, אנשים שפחות היו בדיגיטל. אליאב? כן. בהסתכלות רגע ביקורתית על הנושא של אדם מכונה, וככה, בעצם האינטרס של, בעצם הקימו קבוצות, ואז שינו לה את השם לקהילות. יש פה הרי, זה לא רק קהילה, איך להגיד, יש פה אינטרס לגמרי. זה לא רק שיקוף של מצב, אלא זה גם יצירת מצב. כי כשאנשים נמצאים בתוך קהילה, אז יותר קל לפייסבוק, למשל, או יותר קל לנו, המשווקים, לעשות, לטרגט את האנשים האלה, כי פייסבוק מקבלת אותם כבר לפי תחום, לפי נושא. לפי תחום עניין, לפי התנהגויות. אני מדברת על פייסבוק, אבל דעתך? אז פתחתי פה בעצם את המודל צמיחה קהילתי. תראי, ההרצאה הזאת מדברת בעצם על מבוא לקהילות מותג, זה רק פותח את העולם, זה עולם מאוד מאוד רחב. וכשאנחנו מדברים היום על קבוצות בפייסבוק, בהכרח, ממש לא הרבה מהם הם קהילות או קהילתיות, כי המקום הזה של יצירת יחסי גומלין ומערכות יחסים ונאמנות הוא משהו שהוא מאוד מאוד קריטי, ואם לא עושים את זה בצורה נכונה, ואם מנסים לעשות מזה שיווק, ואם מנסים לעשות את המשולש הקודם שדיברנו עליו עם הקמפיינים האלה של בנק לאומי, ואם עושים את זה עם כמות ענקית, זאת אומרת, תחשבו שעושים את זה עם 500 אלף אנשים, איפה הקהילתיות? התוכן מתפצל ל-1-2% בסופו של דבר של חשיפה, בטח אם אנחנו מדברים על פייסבוק. ולכן יש פה הרבה מאוד אלמנטים מקצועיים שאני, מפת הזמן, מפת הזמן, אני לא אוכל להיכנס אליהם, אבל זה פשוט, אנחנו לא נגדיר אותם כקהילה, ולצערי, כל מי שחושב שהוא הולך לרחב על הגל הזה של, של הבאזוורד, כאילו של קהילה, פשוט האנשים יחזירו לו פידבק. היום ההוכחה החברתית גם עובדת כאילו לצד השלילי. אנשים שחווים מה שנקרא ממותגים או מארגונים, התנהלות שהיא לא תקינה או כל דבר כזה או אחר, ברגע אחד שורפים אותם, כל מה שקשור לניהול משברים. ואני לגמרי הייתי רוצה ואומר לאנשים ולסמנכלים ומנכלים שרוצה לדבר איתם בשנה האחרונה, תיזהרו מזה. יש פה הסכם משותף שצריך לעשות עם אותם לקוחות ועם כל מי שנוגע במותג, והוא הסכם שאסור, כאילו מה שנקרא, לעבור עליו. בוא ניקח את הקהילה עכשיו, כי זה כלי ששמעתי שעובד. צריך רגע ממש לקבל אחריות על זה שיש פה איזשהו שיתוף פעולה ומערכת יחסים שבה לשני הצדדים יש אחריות. אחד מהדוגמאות שאני מאוד מאוד אוהב להגיד ממה שעשיתי בכחול לבן, זה שהרבה מאוד פעמים האזרחים היו צועקים למנהלי הקהילות שהדרכתי, כזה, מה, ותעשו משהו, ואתם אשמים וכולי, ואז במקום זה הייתי בא ואומר להם, תשתמשו בכעס הזה, תראו, זה אנשים שאכפת להם, תשתמשו בדבר הזה ובעצם תציעו להם, תגידו להם, בואו, אתם תיקחו אחריות. תרימו עוד אירוע, תעזרו רגע בחוג בית במקום שלכם, בעצם להביא אותם למקום יותר קהילתי, ואני יכול להגיד שהרבה מאוד פעמים, משרדי הפרסום, או כל מיני חברות המדיה, דיגיטל וכולי, שעבדנו איתם, לא, את יודעת, רצו רק מה שנקרא את ההצלחה הנקודתית של הקהילה, וזה פשוט לא עובד, כאילו צריך,
האיש מקצוע בקהילה, אם הוא לא יעמוד על הרגליים האחוריות, אז פשוט הקהילה תרסק את הנאמנות למותג. עניתי? ובהקשרים פוליטיים בכלל, כאילו היום קשה להתעסק עם קהילות, כי נהייתה ציניות, ממש ציניות, המותג הפוליטי נשבר בקהילות, נשאר רק הודעות. אני אגיד ככה מהשנתיים שלמדתי את הפוליטיקה. אני באתי לפוליטיקה כי רציתי לייצר את הדמוקרטיה הכי ישירה שיש במדינת ישראל. כרגע בשיטה הקיימת ובמצב היועצים האסטרטגיים הקיימים, לדעתי יש פשוט רצון לשמור על המצב הקיים. זה לא קשור לנתניהו, פשוט קשור להרבה מאוד אנשים שזה משרת אותם. בחירות משרת אותם, המצב הקיים משרת אותם, זה שהפוליטיקה מסריחה מהראש או מושחתת את כל דבר כזה אחר משרת אותם, וזה הסטוריטלינג שהם מספרים. זה ממש לא מדויק ולא נכון, אבל נכון, זה כרגע מונע מאיתנו לעשות דברים טובים, ובסוף הפוליטיקה משפיעה על כולנו. מקווה שמה שנקרא, עם כל מה שקורה, עם זה שהעם יוצא החוצה יותר, ויש לנו את היכולת בעצם להביע היום בקבוצות יותר אזרחיות ואורגניות את הדברים, שהדבר הזה ישפיע בסופו של דבר, וזה תהליכים ענקיים שלא קשורים כרגע אלינו. טוב, אנחנו ממשיכים. יש למישהו עוד שאלות? לא שאלה, אבל התייחסות קטנה למה שאמרת על זה שקהילות, כמו שהן יכולות לעזור ולהצמיח, הן יכולות גם להרוס ולסרוק. אני מאמין ש... מה זה מאמין? אני יודע שיש חברות היום שמשקיעות מאמצים כדי לגרום לאנשים להשאיר ביקורת. חיובית, שלילית, לא משנה מה, שישאירו ביקורת, ואז בעצם החברה והארגון יכול לקבל מראה של איפה הם מפשלים, איפה הם לא טובים מספיק, איפה חסר להם משהו כזה. במקום לבוא ולהשקיע מלא כסף במחקר פנימי, לקוח יכול לבוא ולראות, ואם הוא לא מתחבר למשהו, בטוח שיש עוד מאות לקוחות אחרים שפשוט לא רשמו את זה, אבל גם כן הרגישו אותו דבר. אז מאוד מאוד חשוב. לגמרי, וכמו שאנחנו אמנם נמצאים באוקיינוס הכחול, אבל האוקיינוס הכחול עובד לשני הצדדים, וזה משהו שהרבה ארגונים מתקשים להבין אותו הרבה מאוד פעמים. זאת אומרת, כמו שאמרת, יש הרבה מאוד אנשים שעושים את זה, ואז מספיק פשוט שמישהו יזהה את זה שהארגון עושה את זה בצורה לא נכונה, ויביא להם משבר מאוד מאוד רציני. ומשברים קורים בדיגיטל, לא קורים כמו פעם שאנשים יוצאים עם, לא יודע מה, עם לעבוד בחוץ. נכון, מה גם שהיום התקשורת מאוד מחפשת את הפרסומים עם הכי הרבה צפיות, עם הכי הרבה באז, ואז הם בעצם מהרשת, מהאינטרנט, מהרשתות החברתיות, מביאים את זה למסך, ושם בעצם משלימים את האוכלוסייה שלא בהכרח נמצאת במחשב. וכן? לגמרי. צודק. טוב, זה שקף בעצם שמדבר קצת על נתונים ועל מחקרים. למה להשקיע בקהילת מותג, ומה המותגים הגדולים בעולם בעצם רואים. אני, ממה שאני ככה שומע ורואה את הקבוצה הזאת, אני לא צריך לשכנע אתכם בעצם למה צריך לייצר קהילה, אז אני ממש רץ על זה. אנחנו יכולים להגיד שמעל 70% מהמותגים הגדולים בעולם בנו קהילת מותג, לפי סקר שנעשה עם סיילספורס של דמונק מטריק, וש-88% מדווחים כי קהילה היא חלק קריטי מהצלחת המשימה שלהם. כל מה שקשור למסעות לקוח ובניית אמון, זה משהו שהוא מאוד מאוד חזק. הרבה יותר חזק בעולם, עדיין לא בישראל מספיק. אם אנחנו מדברים רגע על צמיחה עסקית, אז המחקר של אוניברסיטת מישיגן מדבר על זה שזה מגדיל בין 19%. אני יכול להגיד לכם שמשפחים שאני ראיתי בכחול לבן זה גם מגיע לפעמים 35% מבחינת ה-ROI שהגדרנו בקמפיינים מסוימים, שרצינו שחברי הקהילה או אותה קהילה כזאת או אחרת נוסית, תייצר איזושהי הצלחה, לדברים, מעבר לדבר הזה שזה יביא מנדטים, מחבר מביא חבר. תוכן המטפים, לצורך העניין, נתפס הרבה יותר מימן, ומה שקשור למערכות יחסים, קהל היעד, פיזית ודיגיטלית, יש 65%, זה עדיין לא בשמיים, אבל זה לא מעט בכלל. והדבר הנוסף שאנחנו רואים במגמה, שהנתונים האלה לפני הקורונה, הם התחזקו, אבל אין עדיין דברים, אתם יודעים, שמות גדולים שככה מדדו את זה, 27% כבר מהלקוחות מחפשים פידבקים בקהילות המותג על מוצרים שמעניינים אותם, זה אומר שהם ממש נכנסים או לקבוצות בתחומים האלה או לקהילות המותג עצמם, אם יש,
וממש בודקים מה החברים עצמם אומרים. אוקיי, אנחנו מדברים על קהילת מותג. מותג זה מושג מעולם השיווק, ושיווק קשור לעולם העסקי. אנחנו לא מדברים על קהילת פנים ארגונית, ולכן מאוד מאוד חשוב שאנחנו נייצר מדידה עסקית. אני לא יכול לפרט על כל המודלים ועל כל הדברים בעצם של איך מודדים ואיך מייצרים קהילה עסקית עצמה, אבל אני כן אגיד שיש משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, שצריך לעשות אותו בתהליך הראשוני של האבחון, וזה בסופו של דבר לבנות את המודל העסקי הנכון ביותר לקהילת המותג עצמה. אז אתם רואים כאן בעצם מה שנקרא, מה שדיברנו עליו לפני זה, את התוכן, מערכות יחסים לאמונות עצמה, להגדיר את המטרות עצמם, יש פה בצד את הלקוח עצמו, יש פה את העולם החיצוני, ויש פה את השוק שבו אנחנו נמצאים. בצד יש פה בעצם את המדד, היום שהמותגים גדולים בעולם מתעסקים איתו, שזה ה-NPS, וזה משהו שאנחנו ממש מודדים אותו. עכשיו, זה מאוד קשה למדוד את זה, אם אנחנו מדברים היום על, כאילו אמרתי לכם שסמגל השיווק הרבה מאוד פעמים אומרים לי שזה ערוץ שיווקי אחד, אגב גם בדרך כלל בפייסבוק בישראל, קשה מאוד עם הנתונים של פייסבוק למדוד את זה. יש לנו פלטפורמות שיודעים לעשות את זה. יש מובילייז, יש ונילה פורום, יש טרייב, יש גם קילוג שאני אראה לכם אותו ממש עוד כמה דקות, זה פלטפורמות שבעצם נותנים לכם דאטה ויכולת לנתח גם מה שדיברנו על עקומת מעורבות הקהילה, וגם כדי שנוכל ממש להגדיר את היעדים עצמם. אז אני אומר, זה נכון שחשוב שנשתמש היום ברשתות חברתיות ובוואטסאפים ובטלגרמים וכאלה, אבל גם מאוד מאוד חשוב שנבנה נכסים עצמאיים, כי אנחנו בסוף בעולם העסקי ואנחנו נמדדים, ודאטה היא משהו שהוא מאוד מאוד קריטי. אוקיי, דיברתי הרבה, שאלה עד פה על הדבר הזה. משהו, שאלה, הכל היה ברור או הכל היה לא ברור ולכן אתם שותקים? ברור לחלוטין לדעתי. אנחנו מקשיבים, אנחנו בקשב מאוד גבוה. אנחנו מרותקים. וואו, איזה כיף לשמוע. אליאב מובילאי זה מה שפיצלו להמון המון קהילות, אתי קהילות? כן. מובילאי זה פלטפורמה אחת, יש עוד, אם אנחנו מדברים על אירופה וארצות הברית, יש עוד 10 וקמים עוד ועוד כלים, כי הם מבינים שבעצם מותגים רוצים פלטפורמה שתשרת אותם, שהם יוכלו למדוד אותה, שהם יוכלו לבנות עליהם מודלים עסקיים. זה מאוד קשה לעשות את זה דרך פייסבוק. ה-ROI בסופו של דבר של חשיפה של דאטה שהיא לא שלנו, היא מאוד מאוד קשה. פייסבוק הצליחו מאוד יפה בארץ. זאת אומרת, בהקשר הזה הם לגמרי... כולם נמצאים שם, ואני, גם שאני מדבר לפעמים עם אנשים שרוצים ומבינים שהם רוצים קהילה וכולי, זה כאילו כזה, שלח אותי לפייסבוק. עכשיו, אתם יודעים, יש את הקטע הזה שאנחנו... אני יכולה לעצור אותך רגע לשאול שאלה בהקשר הזה? ברור. כי באמת, אם אני מסתכלת על קהילות מותג, כמו שאתה אומר, אנחנו כולנו רוצים להיות בביזנס דאטה דריבן. אבל מצד שני, הלקוחות שלנו נמצאים בפייסבוק, וכשאנחנו הולכים ומקימים את זה בפלטפורמה אחרת, יש פה גם עוד איזשהו מדד של השקעה בכלל לעשות להם ריץ' אאוט ולהביא אותם לפלטפורמה אחרת, ללמד אותם איך היא עובדת, זה לא משהו אינטואיטיבי, אז צריך לעבור את המשוכה הזאת כדי להצליח. האם לדעתך, אחד, אני רואה שאתה מעניין ואתה מסכים איתי, אבל האם לדעתך, כשאנחנו מקימים קהילה בפייסבוק בשלב ראשון כסוג של MVP, לראות באמת שאנחנו בכיוון הנכון, וברגע שזה יתבסס בינתיים להתחיל לעשות מחקר ולראות איזה פלטפורמה אחרת או משהו שהוא מבית נקרא לו להקים, יהיה נכון אחר כך והמעבר יהיה קל יותר. התשובה היא שאם רוצים רגע לייצר הצלחה מהירה, 70% והקהל שלך הוא ישראלי, 70% מהישראלים נמצאים בפייסבוק וביוטיוב, אלה המקומות שבהם הייתי משקיע. טיק טוק מאוד סומכת, אבל צריך להסתכל רגע על כל הדבר הזה. אבל התשובה היותר מורכבת היא שאם ארגון או מותג או עסק לא ישקיע בסופו של דבר בביטוח נכסים עצמאיים, מי שהרוויח מזה בסופו של דבר זה פייסבוק. זה פייסבוק, זה הרשתות. השאלה אם אני עושה נכסים נוספים, שבעצם יוצרים סוג של רשת הקביש כזאת, שכוללת בתוכה גם פייסבוק וגם הפורטל והאתר של החברה, וגם ערוץ יוטיוב ועוד ועוד ועוד,
זה הכוונה שלך, או שאתה אומר, בוא ניקח פלטפורמה כמו ואני לפורום, מה שהדוגמאות שנתת כאן, שהם כאילו סוג של דופליקט קצת דומה לפייסבוק אחר, אבל הוא במקום שאני יכול לנהל את הדאטה מאלף ועטף, אני מנסה להבין למה התכוונת לזה או לזה. הכוונה שלי שמתחילים בעיניי, אוקיי? כל עוד יש את הרצון באמת לפתח קהילה למותג עסקית שמצליחה, נכון יותר לפתוח את זה בנכס עצמאי. היום יש פלטפורמות נפלאות שעושים את זה, ואז ההשקעה לפתח את זה בעצמך, נגיד כמו קהילוג, היא לא חייבת לבוא לידי ביטוי, לצד פיתוח של במות איפה שהקהל נמצא. למה? כי אם אנחנו מסתכלים על הדווח הרחוק, אנחנו רוצים בסוף שהדאטה עצמה, ושאנחנו נוכל למדוד את המעשים ואת הדברים שאנחנו עושים. אוקיי? לא משנה איך אנחנו שלא נסתכל על זה, בסוף פייסבוק נותן לנו נתונים מאוד מאוד מסוימים על הדברים, ואין לנו את היכולת אחרי זה כמעט לתקשר, זאת אומרת, מאוד מאוד קשה אחרי זה לייצר את התקשורות עם הקהל. אז צריך לעשות, להסתכל על זה, מה שנקרא רחב, אוקיי? מבחינת כאילו ערוצים, אבל בהחלט למותגים שרוצים לקחת את זה, או לארגונים שרוצים לקחת את זה בצורה מקצועית ונכונה, הייתי ממליץ לייצר את הפלטפורמה היותר עצמאית, עם המיתוג שלהם והדברים שלהם. יש כל מיני דברים שמקלים על זה, אתם יודעים, יש אוטומציות היום, אפשר להירשם בקליק אחד דרך החשבון של פייסבוק, או ג'ימייל, או לינקדין, או כל דבר כזה או אחר. יש כל מיני דברים שכן צריכים להקל על האונבורדינג, על תהליך הקליטה עצמו, כדי שיהיה כמה שיותר קל למשתמשים להיכנס. אבל כן, צריך, האינטרס של הארגון זה שהדאטה ושהנכס עצמו יש שלו. הבנפיט במקביל, אין בעיה. אז יש אוטומציות, יש דברים שצריך לעשות אותם. אליאב, אני רוצה לשאול אותך, מה שאמרת לגבי הנתונים מפייסבוק, זה נכון לגבי כל הרשתות חברתיות שכרגע חזקות בישראל? טיק טוק, יוטיוב, לינקדין, אינסטגרם? חייב להגיד שקלאבוס וטיק טוק, אני לא עדיין סופר מומחה, אבל בכל שאר המקומות אני עקבתי וראיתי וגם עבדתי שם עם הצוותים הכי גדולים בישראל, והם אומרים, הלכה למעשה שהאלגוריתם הזה, אתה יודע, 1-2% חשיפה, אלא אם בשעה שעתיים הראשונות, מה שנקרא, אתה מייצר איזשהו מעורבות, ואז זה חושף את זה גם ל-7-8% וזהו. אגב, גם הממומן שלנו לא נחשף יותר מ-30-35%. גם שאתה משקיע מיליוני שקלים, והשקעתי מיליוני שקלים בקידומים הממומנים של חלק מהדברים האלה. אבל אני לקחתי בעצם את הפלטפורמה המרכזית ויצרתי לה את האוטומציות. אתם יודעים, כל הרשמה לאירוע בעצם הייתה עם דף נחיתה, שגם מחברת את האנשים ישר לתוך הקהילה, גם נותנת להם את התחומים, והם גם כבר, הם נמצאים בעצם, פגשתי אותם על פלטפורמה שבו הם נמצאים. אוקיי? זה נכון שצריך לייצר פה איזשהו חינוך שוק, אז אני אומר, עושים את זה בשלבים, אוקיי? הקהל שלנו, בסופו של דבר, יהיה איפה שהכי נוח לו והכי קל לו והוא הכי מבין, זה נכון. אבל אנחנו צריכים להסתכל רגע על האינטרס של הארגון, ואני חושב שפה, מה שנקרא, בישראל לפחות, אנחנו לא רואים את זה מספיק, וכאילו מבינים את את החשיבות של זה. ובישראל, מה ששאלתי אותך, לעשות שלב א' פייסבוק, ואחר כך במקביל לדאוג לשלב הבא, זה משהו שלדעתך יכול לעבוד? אז לדעתי, צריך במקביל. לזה התכוונתי, מתחילים בפייסבוק, במקביל כבר מתחילים לחשוב על הפלטפורמות הנוספות. אז אני אומר במקביל, פלטפורמה עצמאית משלך שבה את יכולה לנתח את הדאטה, וזה גם אם זה יהיה מאוד מאוד קטן ופחות מוצלח בהתחלה, במקביל לקבוצת פייסבוק, כי הקהל נמצא שם, והרבה יותר קל לך כאילו לצאת את התוכן. לא, אני אסביר למה אני מתכוונת, כנראה לא הבנת אותי. ברור שבמקביל יהיו לי נכסים נוספים, אבל הם לא התנהגו כקבוצה, כמו שיש לי בפייסבוק. אבל אתה דיברת קודם על פלטפורמות שמתנהגות כמו קבוצת פייסבוק. אליהם אני מתכוונת שאותם אני נוסיף בהמשך. אז אני אומר שאני חושב שהסדר צריך להיות הפוך. קודם כל, הבמה תקשורת שלך העצמאית, שהיא עם הדאטה שלך וכולי, ובמקביל לזה את פותחת עכשיו קבוצת פייסבוק, כי הקהל נמצא שם ומה שנקרא, קל לך להביא את התוכן עצמו, ובמקביל אולי קבוצות וואטסאפ, אם זה מתאים למגזרים ותחומים מסוימים, או טלגרם, או טיק טוק, okay. או מה שזה לא יהיה. אוקיי? במקביל. באהבה.
עוד שאלות? כן, אני רוצה לשאול, שאתה אומר פלטפורמה עצמאית, אתה מתכוון לאתר ולכאלה, מה זאת אומרת פלטפורמה עצמאית? כי בסופו של דבר הקהילה צריכה לתת מקום שיכול להיות בו דו-שיח, ובאתר זה לא דו-שיח עם חברי הקהילה, זה חד צדדי. אז נכון, אנחנו לא מדברים מן הסתם על כאילו על אתר רגיל, אלא על אתר שיש בו יכולת של איזשהו רשת חברתית כזאת, שמאפשרת לאנשים לתייג אחד השני, להוסיף חברים, להעלות תוכן, לייצר תוכן וכולי, אוקיי? תראו, פייסבוק לא המציאו את הקבוצות, אוקיי? זה שזה כאילו תפס מאוד חלק זה כאילו, אני בשנת 2004-2005 היה לי בלביישן, יש את PHPBB, יש המון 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 פלטפורמות, לתחום של קבוצות עצמה ושאפשר לייצר בעצם את הקשר עם האנשים. הרעיון הוא בעצם, כדי שהקהילה תתווצר בסופו של דבר, אי אפשר שהמותג רק ייצר את התוכן עצמו, אחרת זה בלוג, אוקיי? זה חייב להיות מקום שבו יש אפשרות לחברי הקהילה לדבר אחד עם השני, לשוחח, כמובן המותג גם מעלה דברים, אבל הוא פרסונלי, זה בן אדם, זה לא המותג עצמו וכולי. ברור? חד משמעית, בטח. אם את מסתכלת פה בעצם על הפלטפורמות לקבוצות בשקף הזה, אז את ממש יכולה לראות כל מיני סוגים של דברים שאפשר לעשות את זה, אם את לא רוצה לפתח נכס עצמאי, באתר או משהו כזה. אוקיי, ורגע, אני אגדיל את זה, אז תראו שכאילו פייסבוק בעצם הוא אחד מתוך כמה. זה נראה לי, קורא לזה שקף הזהב בהיבט הזה. כדי להבין כמה בישראל אנחנו הרבה מאוד פעמים ממוקדים בדבר אחד, ויש עוד עולם שלם שיכול להיפתח בפנינו. עוד שאלות? אוקיי, אז אני ממשיך. מישהו רשם פה דוגמה לקהילה באתר. נכון, ספורה היא דוגמה מצוינת. תודה חגית. את רוצה אגב לדבר קצת על ספורה? את מכירה? חגית. אהלן. כן, אני מכירה קצת. האמת שזה בעיקר בגלל שדברתי הרבה בעקבות העבודה שיש לנו להגיש עכשיו. אז ראיתי את הקהילה שלהם, והיא מדהימה. וואו, עשו עבודה לדעתי, יש שם עוד 4 מיליון משתמשים, קהילה גדולה. יש, אם דיברנו על 1,500 מותגים, אז אני יכול להגיד לכם שיש המון המון מותגים שהבינו, אוקיי, אחלה. הסברנו למה קהילה זה חזק והכל, הסברנו איך זה מתחבר לעולם השיווק, אז הבינו את הפוטנציאל של הדבר הזה. אבל בהחלט בנו נכסים עצמאיים, או הם שתשו בפלטפורמה שמשלמים עליה כסף, כדי שבסופו של דבר הם יוכלו לייצר את זה ולנתח, ולייצר את המודלים העסקיים היותר מדויקים. טוב, תודה חגית על השיתוף, ואני רגע רוצה להוריד אותנו לקרקע. דיברנו הרבה מאוד תיאורטית, אני רוצה רגע לתת דוגמה קודם כל, ולהבין רגע מה זה דורש. אז כשאני ניתחתי מה שלושת הדברים המרכזיים, השלבים המרכזיים, שדורש כדי לייצר קהילת מותג מצליחה, מעבר למה שדיברנו עליו מבחינת המהות, התוכן, המערכות יחסים, היצירת נאמנות וכו', זה דורש שלושה דברים. אחד זה פיצוח אסטרטגי ומודל עסקי. אני בעצם, מה שדיברנו עליו, הדבק, אוקיי? הדבק חייב להיות חיבור ניצחונות. זאת אומרת, אני מגדיר את זה בעולם שבו אנחנו חיים, בשלושה היבטים. אחד זה מה הלקוחות שלנו בסופו של דבר רוצים, צריכים, מה הכאבים הכי גדולים שלהם וכולי, קצת כמו הסיפור של איך בונים מותג, בסופו של דבר המותג, אז אם הוא רוצה יותר בניית נאמנות, אם הוא רוצה יותר צמיחה במחירות, אם הוא יותר יוצר ירידה בשירות או בתמיכה, שכאילו חברי הקהילה יתמכו ויעזרו בשירות, כל מותג, הוא יכול להיות שהוא רוצה גם וגם וגם, אבל אז זה דורש יותר צוות, יותר דברים, ומה שנקרא מודל עסקי. מה זה מודל עסקי? זה לקחת רגע את המוצר עצמו ואת התוכן עצמו, ובעצם לגרום לאנשים להכיר את המוצרים והשירותים שלנו, לא למכור להם, אוקיי?
אני לא אסייג את עצמי, אין ספק שאנחנו נמכור להם בשיווק ישיר בחלק מהמקומות, בקידום מומן ובעוד דברים, אבל לא לעשות את זה, במיוחד בהתחלה, בקהילה עצמה, בממת תקשורת. כל הזמן דיברנו על עומס מידע ודיברנו על שיווק ממוקד בחוויה, כל הזמן מורחים לנו, ואנחנו בעצם מחפשים לייצר את הנאמנות ואת היצירת ערך עצמו. זה ברור? יש שאלות לגבי זה? איך אתה עושה את זה? איך אתה גורם לאנשים להתחבר לזה בלי שהרגישו שמוכרים להם? הלקוחות שלנו, ברגע שהם מחוברים רגשית, אנחנו מדברים על מותג, אז חלק מהקהילה, גם אם הוא לא מותג, זה עסק שרוצה לייצר מותג, זה החיבור הרגשי. הלקוחות שלנו כבר מחוברים, והם נמצאים בדיגיטל, זה אומר שהם רוצים להשפיע, הם רוצים שהמוצר יהיה יותר טוב עבורם. אנחנו רק צריכים להפסיק לפחד מה שנקרא מהמקום הזה של לראות אותם כלקוחות ולהתייחס אליהם כשותפים לדרך. ופשוט לשאול אותם מה אתם מרגישים ואיך המוצר. אני מדבר רגע עכשיו על המיקוד עצמו של העסק עצמו. וזה כבר פותח את הדלת ברגע שמייצרים את התת קהילה של מה שנקרא, של המוצר הספציפי הזה עצמו, זה כבר פותח את הדלת להכרה של המוצרים עצמם. עכשיו, אמרנו שכל חבר קהילה יש לו את המעגלים שלו, אנחנו נמצאים בעידן דיגיטל של כל אחד, כל אחד הוא מותג, כל אחד הוא אילו משפיען מה שנקרא עם הרשתות שלו והדברים שלו. תכף אני כן רוצה, למרות שהזמן שלנו, שנקרא אנחנו פה כבר מלא זמן, אני כן רוצה לדבר איתכם על מדד אחד שאני חושב שהוא המדד הכי חשוב בניתוח עצמו של חבר הקהילה במקום העסקי. וככה אנחנו בסופו של דבר מחברים את האנשים. אנחנו מראים להם שהם חשובים גם בעולם הזה של המוצר או השירותים שלנו. זה ברור? אוקיי. כל מה שקשור לניתוח דאטה, אז אחד מהדברים שאני למדתי זה שלכל אחד, לכל ארגון ולכל מותג, יש CRM, ואם לא, אז כדאי שיהיה לו. ואפשר בעצם לנתח את הדאטה הזאת ולהבין מי אותם חברי קהילה שהם שגרירים, ראינו פה כמה כאלה שלנו, מי כאלה שהם יכולים לייצר תוכן, הם נמצאים בעולמות התוכן האלה של המותג, והם יכולים לייצר תוכן בעצמם, אז אפשר להם להתייחס אחרת, מי לצורך העניין יותר פעילים, הם יותר מגיעים לאירועים ויותר לדברים, בעצם לנתח את זה בצורה מקצועית, ולהחליט מה סוגי חברי הקהילה שלנו, ואז מה שדיברנו על עקומת המעורבות הקהילתית, לסמן אותם, ובהתאם לזה לייצר את מערכת יחסים, וכל מה שדיברנו לבניית במה לתקשורת, אני לא אחזור על זה, אבל היצירת תוכן הראשוני, הקמפייני, ההשקה, הזמנת חברים בעצם לקחת חלק, והכי חשוב בעיניי, זה הנושא של החיבור ניצחונות, שבהקשר הזה אנחנו משנים את ה-step of mind מעולם השיווק לעולם הקהילות, וזה אומר שהם חברי קהילה, כולם, כל מי שנוגע במותג, גם מתחרים, גם עובדים, גם, אוקיי? איזשהו שינוי, ולראות אותם כשותפים לדרך. עכשיו כל אחד יחליט מה זה אומר, מה ההסכם המשותף והשותפים לדרך, אבל זה אחד מהתנאים כדי לייצר בסופו של דבר קהילת מותג. שאלות. אני אליה, אם תרצה, אני יכולה לשתף במשהו שככה ממש מתחבר למה שאמרת בסוף. יאללה. אנחנו ככה בתהליך שלנו עשינו עם קבוצה ספציפית של לקוחות שלנו, אני בכוונה נשארת במילה לקוחות ופחות מפרטת, עשינו איתם שלושה סבבים של פורומים, פעם עם פסיכולוגית, פעם עם מומחי דיגיטל, פעם אנחנו לבד, והמטרה בעצם של נקרא להם סוג של פורומים, קבוצות מיקוד, הייתה באמת לשמוע מהם היום אחרי תקופת הקורונה, איפה אתם נמצאים, מה המכאבים שלכם, איפה אתם פוגשים את עצמכם ביום יום, מה השתנה, מה לא השתנה, ובנינו את זה בצורה מדרגית ככה, מפורום לפורום, ובפורום האחרון הסיכום היה שזה היה מדהים שזה כאילו ממש צמח בוטם אפ, הצורך שלהם לדבר אחד עם השני, לשתף אחד את השני, ללמוד אחד עם השני, ואז ככה בסוף המפגש האחרון שהיה ביום רביעי לפני שבועיים, חלק מהאנשים פה יודעים ושמעו ממני בהתרגשות איך שזה נגמר, כי באמת הם, היה להם רק בעיניים, הם פשוט היו כל כך שמחים שהם היו שותפים, לצמיחה של מיזם חדש, הוא פעם ראשונה בתחום הפארמו שאמרתי, החברים שלי ישמעו על זה ביום שישי, מיכל את מוזמנת בשיעור של קהילות, ואמיר אישר לי לחוות את ההקלטה במצגת שלי,
אבל באמת אני מדברת על זה בתשוקה כמו שאתה שומע, וזה בדיוק מתאר את הקובייה האחרונה בשקף הקודם שלך, שלשים אותם במקום של שותפים, ואחרי יומיים ככה התחלתי לקבל טפטופים, וואטסאפ מלקוח אחד, אני מוכן להיות זה שכותב אחת לחודש פינה בתחום כזה, וואטסאפ ממישהו אחר, אני רוצה להניע כזה וכזה. זה היה מדהים, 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 ובלי כל קשר אני חייבת את הטלפון שלך בסוף לשיחה פרטית, לדיוקים מה שנקרא, ולראות איך אנחנו יכולים לעשות ביזנס ביחד. תודה. בכיף, ותודה על השיתוף, לא מובן מאליו, וגם אני חושב שזה הדבר הכי, הכי חזק. בסוף, שכל אחד מבין מהסיפור שלו, מה זה אומר, ואיך זה מתחבר אליו, ואיך זה עובד, ואפילו שיחשוב שנייה על הארגון שלו, ואיך הוא עושה את זה. יש פה דוגמה של תמי ארבע, אז הצלחה ללקוחות, זה די ברור, כן, אבל כאילו, הם שותים יותר כי זה נגיש, לא צריך לצחוב בקבוקים ודים, כל מה שעשו להצלחה למותג זה משהו יגדיר, אבל נגיד גידול במחירות, בנאמנות, יכולת לנטר מידע, לנהל משברים וכו'. אני בעצם כל היתרונות, שמתי פה כרגע את כל היתרונות של קהילת מותג נכונה, ברגע שעושים את זה נכון, והצלחה לעולם, היום, אם אנחנו מדברים על תמי 4, אז זה שומר על הסביבה יותר מבקבוקים מזהמים, קצת כמו סודה סטרים וכאלה. ניתוח דאטה, אז אתם רואים פה איזשהו ממש, יש עוד סוגי חברי קהילה, אבל אלה העיקריים, יוצא תומך פעיל, לא פעיל כמויות עצמם, זה ממש רק נותן לנו את הממנד עצמו, כי אנחנו נתייחס לכל אחד מהם קצת אחרת, כל אחד מהם אנחנו נוכל, חלק מהשגרירים אנחנו נוכל לבקש ממש לפרסם אותנו ולקחת חלק הרבה יותר פעיל, ומה לא פעילים אנחנו נרצה להעביר אותם רגע קצת יותר במדרגה ובעקומת המעורבות שראינו מקודם, והבניית במה לתקשורת עצמה, אז נתנו פה כמה דוגמאות ודיברנו על זה, אבל התוכן הראשוני עצמו זה ההסכם המשותף שאנחנו מדברים עליו, החיבור ניצחונות, זה יותר של דיברתי על זה עם מאיה היום הרבה, על הנושא הזה של לא מדברים בקהילה, באופן כללי, לא רק בקהילת מותג, רק על האינטרס הראשוני, אלא אנחנו אנשים, אוקיי? מה שמעניין אותנו הרבה פעמים זה הזוגיות שלנו, זה התחביבים שלנו, זה העולמות תוכן שלנו, ולכן זה משהו שמאוד מאוד חשוב שצריך לבוא לידי ביטוי. גם מה שאני רואה הרבה מאוד פעמים בישראל שלא קורה מספיק טוב, גם בקהילות מקצועיות. אוקיי? אנחנו צריכים פאן, ואנחנו צריכים גיבוש, ואין מה לעשות, זה חלק מהדברים, ואני חושב שגם בעידן דיגיטלי אנחנו חייבים שזה יהיה במרחב הפיזי, עם אירועים ודברים כאלה, זה מאוד מאוד חשוב. וכמובן, קמפיין השקה, ברגע שיש כבר את החברים הראשונים, יש תוכן הראשוני, לא רק אנחנו מייצרים, אנחנו מבינים כבר את הפילוח, יש את הפיצוח האסטרטגי ואת המודל העסקי, אפשר להשיק, קמפיין מרוכז, גדול, כמו שצריך, כמו שאנחנו יודעים. דבר אחרון שאני חייב לכם בהיבט הזה של המצגת, זה הנושא של מדידה עסקית, אז בואו נראה איזה ככה כאן. יש אגב, אנחנו תכף, יש מילון מושגים והמון המון דברים שתוכלו לראות תכף בקילוג, ותוכלו להרחיב עם מודלים עסקיים וכולי, אני פשוט, זה באמת מה שנקרא המבוא והבסיס. אני רוצה רגע לדבר איתכם אבל על CQL, בעצם לקחת רגע את עולם הלידים לעולם הקהילות, אז אנחנו מסתכלים בעצם היום על כל חברי קהילה, איך הוא יחמם את הפוטנציאל של הלקוחות עבורנו, ואנחנו בעצם יכולים לקחת היום את מיכל, לדוגמה, מיכל תרשילי, למרות שאת בחול, ואת הראש, אז אני מקווה שאני לא עושה פדיחות, ולהגיד בעצם מה הציון מעורבות שלה, אוקיי? מה החיבור שלה לסיפור הזה של הקהילה, מה ההשפעה, הרגש שלה למותג, מה התדירות שבה היא מבקרת, כפול, אוקיי? מה ציון ההפניה שרלוונטי בעצם אליה. הדבר הזה יעזור לנו בסופו של דבר להאיץ את הצמיחה הקהילתית, למה? כי מיכל נמצאת בתעשייה מסוימת, היא לידרית בתחום עולם השיווק, חד משמעית, אני רואה אותה פעילה בהמון המון מקומות, השם שלה מוכר, התפקיד שלה מן הסתם במסגרת ומה שאנחנו מדברים עליו, והגודל, הגודל בכוונה היא כמות החברים והמעגלים שיש להם מאוד מאוד גבוה. ולכן מיכל, לצורך העניין, בקהילה שלנו תקבל ציון מאוד מאוד גבוה. זה אומר שאני רוצה לעשות שיחת קפה, אחד מהאנשים הראשונים שאני רוצה לעשות שיחת קפה איתם, או אחד מהאנשים הראשונים שאני רוצה להזמין אותם ולהפוך אותם להיות שגרירים של אותו מותג בקהילה, תהיה מיכל. זה ברור? זה היה ככה עד היום שבו הגיעה טניה.
בסדר, אפשר כמה מותגים. אפשר גם כמה שגרירים, אנחנו סדונים, אומר שאנחנו צריכים 1,000. לא, כי את הקהילה הזאת פשוט היא הקימה לגמרי, ועכשיו גם בעזרת כל החבורה פה, חבל על הזמן, אני פה רק נהנית, רק מתענגת. לעונג, באמת, אני ממש מאושר שאת פה, וטניה, סחטן עלייך. תודה, תודה, מיכל, אבל בואי, לא ננמיך מהערך שלך פה, כל הסיפור הזה, נדבר על זה אחר כך. אין לנו, כאילו, מבחינתי אנחנו כבר ממש זה, אני לא יודע מה איתכם, אבל אנחנו אנשים שיוצאים וזה בסדר ולגיטימי. אני אעבור זריז רגע להראות לכם שבעצם איך זה נראה, מה שנקרא קצת יותר בעולם, עם המותגים היותר גדולים. אז כמו שאתם רואים, לאפל יש ממש קהילה, אוקיי? והיא ממש מחולקת לפי מוצרים ושירותים עצמם. אם אנחנו ניכנס לסניב, אנחנו לא, אבל אם תיכנסו פנימה, אז תראו ממש שיש שם פורומים ותחומים ומנהל צוות וכל, ויש להם ממש צוות ומתי קהילות שמנהל כל הדבר הזה. אם אנחנו מסתכלים על Waze, אגב, את הבר הזה של כמות האנשים הוא יחסית חדש, אבל אם אנחנו מסתכלים, ובכלל הם השיקו עיצוב חדש, מההרצאה הקודמת שלי לעכשיו הם ממש השיקו מודל חדש. Waze, שהתחיל כקהילת מוצר, אוקיי? Waze מבוסס בעצם קהילה כמוצר עצמו, מי שמשפיע על המוצר עצמו דרך המפות ובכלל על כל האנגייג'מנט וכולי, זה ממש היוזרים עצמם. אנחנו רואים המון המון, כאילו גם פייסבוק וגם יוטיוב מבוססים ככה כמו שאתם מבינים, אבל וווייז לצורך העניין הייתה פעילת מוצר שהתפתחה להיות קהילת מותג. ההבדל בין, כאילו אתם שאלתם, הבנתי שזו שאלה שמאוד מעניינת, ההבדל בין קהילת מוצר לקהילת מותג, זה שקהילת מותג היא יותר רחבה, אוקיי? בתפיסה שלה אנחנו מדברים על המותג עצמו, אנחנו מדברים על השירות והתמיכה והמחירות והשיווק עצמו, אנחנו מדברים על זה, אבל מי שמוביל את זה הכי קרוב לדבר הזה זה עולם השיווק, כי כשאנחנו מדברים בעידן חדש אז דיברנו על דיגיטל ועל נכסים ועל כל הדבר הזה, אבל אוקיי? זה ברור רגע ההבדל בין קהילת מוצר למותג או שאני צריך עוד להבהיר? לצורך העניין, אליאב, אתה מתכוון שקהילת מותג היא יותר קשורה לארגונים ולחברות, ובתוכם יש את כל הקהילות מוצר של אותו מותג, נכון? נכון. אם אנחנו הבנו אותך נכון פה. הבנתם. הבנתם אותי נכון. בסוף, קהילת מוצר, זה ספציפית, מוצר אחד דבר אחד שיכול להתפתח לקהילת מותג. אוקיי, במוצר עצמו יותר ידברו בעצם על הפרודקט, על התמיכה עצמו של המוצר עצמו ובתוך הדבר. זה בעצם תת קהילה קטנה בתוך קהילת מותג גדולה. אוקיי? היא לא בהכרח קשורה לעולם השיווק. היא יכולה להיות פנימית בתוך המוצרים עצמם והיוזרים הראשונים. מותג זה כאילו מתפוצץ. אנחנו מדברים רגע על כל מי שנוגע במותג, כל המעגלים עצמם, ומתייחסים אליו גם בהתאם. וזה לצורך העניין מתבקש, כי גם העובדים שלנו היום הם לקוחות, יש להם היום רשתות חברתיות, והם יכולים להעביר ביקורת, ויש להם את המעגלים שלהם, וכל אחד שנוגע בעצם במותג היום, יכול להיות חבר, הוא חבר קהילה פוטנציאלי. מקווה שהייתי ברור. לצורך העניין, אליה, האונוטוק זה קהילת מוצר, ו... קהילה אונו זה קהילת מותג? אונו-טוק לצורך העניין זה תחום אחד שאנחנו יכולים אולי להגדיר אותו כקהילת מוצר, ואונו, כל עוד היא עכשיו מיכל תשיק במת תקשורת עם סוגים ומוצרים, אז כן, זה תהיה קהילת מותג. אתם ממש יכולים לראות את זה בווייז, אוקיי? יש פה ממש... יש פה מה שנקרא את הפרודקט, ויש פה ממש את הרבה דברים, ויש פה את המפתחים, את המייצרי מפות, את התומכים עצמם, את השירות והתמיכה, את ה... אתם רואים את זה? כן. את הציבורי, את האזורי, את ה... אוקיי? אוקיי, okay. יש גם לספוטיפיי קהילה ממש בתוך האתר שלהם כקומיוניטי, אבל אני, שאיפה שלי לראות כמה שיותר כאלה יותר בישראל, בתוך האתר עצמו,
וגם ככה ספוטיפיי מרחיבה לאט לאט את הקהילה שלה, יש לה כבר קהילת יוצרים, אומנים, מפתחים, אז זה לצורך העניין ספוטיפיי, גם Airbnb, ש-Airbnb מבוסס קהילה, ויש להם גם ממש במה תקשורת שאתם יכולים לראות, וגם מי, אתם רואים, יש פה ממש את הסנטר של העדכונים, ואת השותפים, ואת התמיכה. יש פה, כמו שדיברנו על זה, אז נגיד, אלה, אתם רואים ממש את השם של האנשים, זה שמות שונים. נגיד שאלה לצורך העניין, חברי קהילה מסוג יוצר. טוב, הדבר האחרון שככה אנחנו נדבר עליו זה הנושא של קהילוג, אז בשנה האחרונה הבנתי שמנכלי וסמנכלי אמרו לי כן, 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 קהילה, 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 בעיקר מסתכלים על מה שדיברנו עליו, שיווק במוצאת קהילה כאיזשהו ערוץ אחד, ושהרבה אנשים בסופו של דבר פחות מבינים את זה, ואז הבנתי שסטורי טלינג זה חשוב, ומצגות פיץ' זה נחמד גם ליזמים והכל, אבל הכי חזק זה שאנשים מבינים מתוך הסיפור שלהם, מה זה אומר וילמדו איך לעשות את זה, ולכן הקמתי את קהילוג כביי פרודקט של הפיץ שלי, שבעצם אומר מה זה אומר קהילת מותג, איך עושים את זה בצורה נכונה. יש פה מילון מושגים עם מעל 150 מושגים, אז אנחנו דיברנו היום לדעתי על איזה 10. יש פה בעצם מרכז ידע עם מעל 150 יחידות תוכן, בעצם חשבתי מה זה אומר קהילת מותג ואיזה תחומים מתחברים אליה, אז יש פה הרבה מאוד תחומים שאתם אולי כן מכירים אותם, אבל בואו נסתכל עליהם רגע בזווית של קהילה, של השותפים לדרך וכל הדבר הזה, ויש כמובן, יש שם כרגע מיכל לדעתי וטניה והיה בטוח, חברים בתוך קהילוג היום, שנמצא בתרום השקה, יש כבר כ-500 אנשים, בעיקר מעולם השיווק, יזמים, בעלי עסקים שככה מעניין אותם, התחום הזה של לחבר את עולם הקהילות לעולם העסקים והשיווק, ויש לכל אחד מהם בעצם פרופיל אישי, ממש מגדירים אותו עם כל הדבר הזה, אז זה בעצם קהילוג, בסוף הדבר הזה יהיה גם עם תוכנית מנויים, שכל אחד יוכל ללמוד ולהבין בעצמו. זהו, זה בוא אנחנו, אני סיימתי. מי שרוצה ככה להצטרף ולהיות חבר בקהילוג, אז יכול לשלוח בעצם את המייל שלו. אני אשים פה את הלינק לטופס שיהיה לכם יותר קל. זה ככה לקח מהרצאות קודמות, ומי שרצה, תכף אני עוד פעם אשים את הפרטים שלי, אתם פשוט רואים, ותוכלו לצלם לכם. כמובן, אם יש עוד שאלות או דברים כאלה, ובא לכם להישאר, אז אני סבבה, גם נהיה פה יותר שקט. אליאב, עתיד הקהילות. מתי זה יעלה, מתי זה ישתנה, מתי תהיה, מתי זה יהפוך לתלת מימד? אז להסביר לי מה את שואלת. את שואלת המון שאלות תוך כדי. תענה על מה שאתה רוצה, זה יהיה בטוח מעניין. אתמול ניהלתי שיחה עם מישהי שעושה יחסי ציבור כבר 20 שנה. ולא אני אמרתי, היא אמרה, שאם עסקים לא יבינו את ההשתנות של ה לקוחות, של כל מי שנוגע בעצם במותג, אתם כבר מבינים ככה יותר, ככה בהרצאת מבוא הזו מה זה אומר, הם פשוט יישארו מאחור. אנחנו רואים את הנתונים של המשפחים, ואני יכול להגיד לכם שישבו אצל מנכלים ואמרו להם, כן, מה, אני מביא לכם 1-2% אמרה, זה נחשב הצלחה היסטרית, כאילו בעולם השיווק היום, שאנחנו מדברים על זה שיש, לא יודע מה, 100 אנשים, מתוכם 30% מעורבות, ואז המראה של 1-2% מתוכם, זה נחשב נתונים מאוד, מאוד גבוהים. ואני אומר, יש לנו הזדמנות, בעיניי גם לעשות העולם טוב יותר, כי הרעיון בסופו של דבר של קהילה, מעבר רגע רק לחיבור עצמו והכל,
הוא מחייב אותנו לחשוב על המוצרים, על השירותים, על המותג שלנו, איך הוא בסופו של דבר עושה את העולם, משפר במקצת, בחלקת עולמנו הקטנה את העולם. אנשים מצטרפים ומתחברים לרעיונות שהם יותר גדולים מהם. ומתוך כל מה שקורה, המגמות שדיברנו עליהם, הומו מסעידה וחיפוש שייכות וכל הדבר הזה, אני יכול להגיד לכם שהמגמה ברורה. זה קהילה הייתה, אני יודע, משנת 2017 כזה, באזוורד בישראל, ובעולם זה כבר לא באזוורד. יש ממש יועצים אסטרטגיים שמלווים ארגונים הכי גדולים בעולם, ויש צוותים בתוך המותגים הכי גדולים בעולם, צוותים שנקראים צוותי קהילות. ארגונים שלמים של יזמים וכולי, מבססים כבר את הארגון שלהם, את העסק שלהם כקהילה, ואנחנו יכולים לראות את כל היום המודלים הכי מצליחים מבוססים קהילה. תכף הולכים להקים את הספרייה הקהילתית, תחשבו רגע, לוקחים את נטפליקס ולוקחים את פרטנר ולוקחים את סלקום ולוקחים כאילו את כל הספריות שיש ומאחדים אותם למקום אחד, כדי שכל האנשים יוכלו בעצם לחוות את כל הדבר הזה ביחד. וזה מודל קהילתי. זאת אומרת, צריכה להיות במה, צריך להיות לזה עוד אינפורמציה, אבל בסוף, בבסיס של זה, כמו פייסבוק וכמו יוטיוב, היוזרים אחראים בסופו של דבר על יצירת תוכן עצמו, על יצירת הנאמנות עצמה, על גידול ה-NPS. ואני לגמרי חושב שארגונים, כאילו, צריכים ללמוד איך לעשות את זה. יש הרבה, אם אנחנו מדברים על גדולים גדולים, יש הרבה מאוד פוליטיקה, זה דורש מאנשים להשתנות. לא כולם אוהבים את זה. אני מסכימה עם מה שאמרת. אני גם חושבת שבילי, אני חייבת להגיד שזה גם בידיים שלנו. מה שאנחנו נחליט, זה מה שיהיה. כאילו, זה לא תלוי במישהו, זה תלוי בנו. כל אחד יכול להקים קהילה, כל יכול לנהל קהילה, אבל באמת יש פה המון אחריות. קהילה זה לא משהו שאפשר לזרוק לפח, בגלל זה כל כך אכפת לי כשאני אסיים את התור, מה יקרה לקהילה שלי. וזה מאוד חשוב גם מה החברים עושים עם הקהילה הזאת. אז אפשר לעשות לזה abuse, ובאמת להפוך את המילה קהילה למשהו שהוא כבר כמו למילה שיווק עשו ולמילים אחרות, אבל אפשר גם לעשות מזה משהו אחר ולצמוח משם ובאמת ליצור מציאות אחרת. וזה בידיים שלנו לגמרי. ואני שמחה שיש את אליאב כמו גייטקיפר שמלמד ונותן דוגמה והשראה לאחרים מה זה צריך להיות, כי אנחנו צריכים כמה שיותר אנשים כמוך אליה, באמת. אני מסתכלת עליך ואני לומדת ממך המון. ואתה צעיר ממני בהרבה. אז כל הכבוד. באמת, כל הכבוד. נתניה, ממני אתה צעיר עוד הרבה, ואתה מדהים. ואני רק גם כתבתי לכם, גם תודה תניה ואיה, באמת הרצאה מעולה. כמו גם כל ההרצאות שעד עכשיו, לא, גם כשלא הייתי, הקשבתי להקלטות מתי שהצלחתי. אני רק מעדכנת אותך שתדע שהלינק ששלחת לא עובד, וגם רשמתי באתר, וגם לא קיבלתי מייל בחזרה, אז אני אשלח לך מייל לכתובת שלך, ונעשה את זה ככה. אבל שתדע, זה חשוב שתדע שזה לא עובד. אוקיי. טוב, אנחנו נפתור. תודה, לימור. תודה רבה, אליאב. בכיף. אנחנו נמשיך בקשר, ותבוא למסיבה, כן? כן, אליאב, נעתי רגל, אנחנו לא משחררים את זה, תזמיני אותו, בבקשה. זה מדהים שאתה כל כך צעיר, ויש לך גם, כמו שלימור כתבה בצ'אט, אוקיינוס של ידע, שבאמת הוא כל כך up to date, הוא כל כך, יש בו משהו נורא רענן ונורא נכון, כאילו זה נכון מאז ומתמיד, אנחנו מדברים, דיברנו על זה שקהילה זה כאילו האסנס של המין האנושי, אבל זה חוזר עכשיו להיות מאוד מאוד במרכז השיח, ואני חושבת שבצדק, כי כמו שאמרת מקודם, אנחנו גם ישבנו ודיברנו על זה לא מעט אתמול והיום, על קהילה זה דבר מציל חיים, קהילה זה משהו שכשאתה משתייך אליו יכול גם באמת להגיע לרמה מוחשית של
חשיבות ונוכחות בחיים שלך, שהיא למשל, נגיד אנחנו מדברות פה על אונו, אבל המון המון קהילות, אני חולקתי איתך את הסיפור האישי, דיברנו על זה גם לא מעט, לבוא ממקום של התמודדויות וקשיים, ולעשות מהם ניצחונות, זה בעיניי הדבר הכי מקסים ואופטימי ששמעתי, ואתה בדיוק חי את את המשפט הזה, אז נורא היה לנו כיף שבאת ולהכיר אותך וגם לשמוע ממך על העולם הזה. לגמרי, לגמרי. תודה רבה לך. רפת לכל מילה, ממש, גם אני מאוד נהניתי, ובאמת היה מרתק אליה, ובאמת גם כל מה שאתה עושה ככה, כל הפעילות שלך, אתה באמת מחבר אליך את האנשים, אז זה באמת נהדר, באמת תודה, ותודה באמת לטניה ולאיה, שבעצם גם את הבאת לכאן היום את אליה והנחית את זה בכישרון ובכן, אז המון המון תודה והיה ממש כיף. עונה, תודה על ההזדמנות ואליה, תודה רבה, ממש. אלי, את מוזמנת להתחבר לקהילה. אני ממש, אני חושבת שכאילו דווקא בהקשר של אגב אקדמיה ושיווק ותקשורת וזה, לעשות איזשהו פורום או קהילת, זה דיגיטל או משהו כזה של אנשים שמתעסקים בקהילות בהקשר של סטודנטים או נרשמים, זה יכול להיות תורם ומעשיר, אגב קהילה, אגב מתחרים, אגב אונו. קדימה. אנחנו נהיה בקשר דרך אליאב. אשמח. תודה רבה. היום מעולה, בילי, שתדעי לך, אנחנו חיפשנו כאלה תשוקתיים כמוך. בילי, אני רק, אני יכול להגיד לכם לפעמים שכאילו, לא יודע לך, אתם מכירים קמפיינים, אני מניח, מהעבודות שלכם, זה 24/7 של עבודה, ופשוט למצוא אותה, באה מחיפה ב-10 בלילה שיושבת איתי, ואנחנו רק כדי מה שנקרא, לייצר את קהילת החינוך בצורה הכי טובה שאפשר, היא מדהימה, באמת, כאילו שווה להתחבר אליה, היא הכי, באמת. אנחנו בטוחים שאיה ותניה, אנחנו כבר נדוג אותך, אל תדאגי. בילי, אנחנו חייבים להכיר אותך עכשיו. כבוד, כבוד. גם אחמדת ב-28, אם בא לך. שמה? נשלח לך הזמנה למסיבה שלנו. אגב, תגידו, זה ליחי ירון עדיין הנשיא אצלכם? נשיא המועצה האקדמית העליונה, כן. וואו, איזה שם. תמציא לו שם אחר בתור חבר קהילה. תמציא לו שם אחר בתור חבר קהילה. הוא בנוסף גם ראש החוג לחשבונאות אצלנו. יותר סימפטי. הוא מקסים, אני הייתי איתו בסמצן עכשיו. האחרון. זה מקסים, למדנו את שהוא המון. כן, בתואר שלנו. למדנו את הדקה לפני שהוא נהיה פוליטיקאי. אנחנו קוראים לו נשיא התקווה, אם לא, אם אתה מראה, השם שלו זה נשיא התקווה. איזה איש מקסים, ממש ממש. דרך אגב, אתם יודעות שהוא חיפש, שארז עושה את לו סטאז' עכשיו. ארז התחיל? באמת, איזה יופי. מהם. כן. טוב, אני משחרר את אליאב, בסדר? אליאב, תודה רבה, תודה לכולם. תודה רבה. טוב.